חשוון, נכון? תשע"א, בית של חיים מנחם ורעייתו שמחה. שמחה, ביישוב נווה צוף, ואנחנו באים לדבר את הסיפור מ... כן. אבל המושבה משמר הירדן, וגם מה שהיה לפני היותה. בסדר. אז אני אתחיל מהסבא מצד אמי. מה השם? שתריד השולחן. יש אפשרות לכבות את המזגן? לא. ככה זה בסדר, אם זה בסדר. המבריר לא מרעיש. המבריר של... של מבריר? של מבריר. הנה, אנחנו בסדר. אז בסדר, אני אתחיל מסבי מצד אמי. הנה, תפתחי רגע. שמו... שנייה, סליחה. נגמור את המנהלות. אז את כל החלונות צריך לפתוח, לא? הנה, הכל פתוח. גם פה יותר בראשי. וגם את הדלת אפשר לפתוח. סבי מצד אמי, שמו היה אהרון דוב פיינשטיין, הוא גר בליטא, וכשהוא היה, הוא היה תלמיד... איפה בליטא? באיזה עיר? דווינסק, בדווינסק, כן. הוא היה תלמיד ישיבה... של רבי אלימלך, של... זה אני לא יודע מי הוא היה, אני... אני יודע רק כשהוא היה בצבא, כשגויס אחר כך, אז ייתכן שהיה דוסטויבסקי, הסופר, כנראה שהיה מפקד שלו גם. כן, באמת. כן, ככה מסופר. עכשיו נחזור לענייננו. אז הוא היה תלמיד ישיבה, והיה עילוי. תמיד האבא שלו, קראו לו, על אבא קראו לו לפידות, שלמה לפידות, והוא... אני מתנצל שנייה. כשהצלצול ייגמר. אז הוא התפאר בבן שלו, סבא רבא, והיה תמיד לוקח אותו לרב, שהרב יבחן אותו, ואמר, פה יצא עילוי גדול. אבל לרוע המזל, בגיל 12, כשהוא חזר מהישיבה, תפסו את השוטרים של הצאר, והמיסו אותו על עגלה, ואותו עגלה היו עוד ילדים מהמקום. ולקחו אותם שלושה ימים נסיעה עד שהגיעו למקום של כפר. בכפר חילקו את הילדים לבין החקלאים שם. ובמנודע כמו המשפחה לא יודעת מכלום. המשפחה לא יודעה וגם לא ידע עד הסוף. הוא לא חזר. לא אני חזר. בהמשך של הסיפור אתה תראה שהוא אפילו לא חזר הביתה. וכל מה שאנחנו יודעים זה מהסיפורים שלו. ועם הזיכרונות שהאימא כתבה. אז הוא, בכפר הזה חילקו אותם בין החקלאים, והיות והסבא היה עילוי בתורה ובגמרא, אז הוא ברבים היה מוסף את הילדים ולמד אותם תורה, במיוחד בערבי שבתות היה מלמד אותם. אז חלק גדול בזכותו באמת ניצלו, וחזרו ליהדותם, וחלק השתמד, מי שהיה חלש השתמד. עכשיו, כשהוא הגיע לגיל של גיוס, גיל 18, אז הוא גויס לצבא, בינתיים כשהוא היה אצל החקלאי, אצל העיקר הזה, אז הוא עבד בחקלאות, למד, זה דבר שעזר לו בחיים אחר כך. הוא למד אצלו את החקלאות. בגיל 18, העבירו אותם אימונים לצבא, ויחד זה במקביל הוא עבד בחייתות. העסיק אותו בחייתות, וגם זה עזר לו להמשך החיים. כשהגיעה מלחמת קרים בשנת 1854, הוא כבר היה חייל, ובמלחמה נפל לידו פגז, הוא נפצע קשה, והתעורר בבית חולים בצרפת. ושם הוא היה בתור שבוי. כשהיה שבוי הוא גם עבד בחייתות. הסיקו אותו בחייתות. עכשיו, כשהגיע זמן השחרור, הוא לא רצה לחזור הביתה. הוא כל אמר שכל המטרה שלו הייתה ארץ ישראל. וגם כשהיה בליטא, בבית, הוא כל הזמן חלם על ארץ ישראל. הוא אמר, עכשיו הוא לא חוזר הביתה. הוא בא לארץ ישראל. הוא שימר את החלום הזה כל תקופת השהייה אצל הגוי בחקלאות ובצבא ובשבי, הוא המשיך לאחוז בחלום הזה כל הזמן. הוא המשיך בחלום הזה, והייתה בו איזו אהבה רצינית לארץ ישראל,
שלא יצא ממנו, ושהמשיך אחר כך התחזקה מדי, ביום ביומו התחזקה יותר. הוא הגיע למרסי, לחוף ים התיכון, בצרפת, ושם חיפש איזו ספינה שמפליגה לכיוון ארץ ישראל. בסוף הוא מצא איזו סירה, זה לא, ספינת סירה כזו, זה לא, היו חמישה אנשי צוות, ושילם להם כמה ששילם, והפליג איתם. לרוע מזלו, הספינה טבעה, והוא, הוא היה אדם מאוד חזק, הצליח לתפוס חתיכת קרש מהספינה, ועליה הוא צף. יתר אנשי הצוות טבעו כמובן שלא הצליחו להינצל. הוא צף, וכל הלילה הוא צף על העץ הזה, וביום הוא נפלט לכיוון החוף הסורי, זה ליד, נקרא טרבלוס, מה שהיום טריפולי. טריפולי של לבנון. כן, לבנון סוריה, זה היה ככה. הוא בהפיסת כוחות עלה לחוף, כמובן שהיה מאוד רעב וצמא, אז הוא ראה סבים, כל מיני צמחים, אז מזה הוא הסביע את רעבונו. ואחר כך הוא שמע איזו שיירה של גמלים שיורדת לכיוון דרום, שבאו מכיוון טורקיה. אז הוא עצר אותם, כמובן שהוא חוץ מיידיש, רוסית, ואחר כך גם למד צרפתי כשהיה שבוי, לא ידע שפה, ואת השפה הערבית הוא לא הבין. אז בכל מיני סימנים, סימני ידיים, הוא הסביר להם שהוא גם יהודי, אז הם הביאו אותו באמת לטריפולי. בטריפולי הוא בא ישר לבית הכנסת, איפה יהודי הולך? לבית הכנסת. שם החכם, קראו אז לא היה רב, זה קרא חכם, קיבל אותו יפה, נתן לו לאכול, נתן לו בגדים, כי הבגדים שלו היו בלויים וקרועים. ובלילה הוא ישן בבית הכנסת, אבל היה לו מאוד קר, אז הוא הוריד את הפרוכת מארון הקודש והתכסה בפרוכת. ואחר כך הוא התייעץ שם עם הקונסול האוסטרי שהיה בעיר. שאל אותו מה הוא יכול לעשות, אומר לו שהוא עבד בחייתות. אז אומר, טוב, אני אעזור לך לפתוח בית מלאכה. ובאמת הוא פתר בית מלאכה לחייתות. בטריפולי. בטריפולי, כן. והצליח במלאכתו. היו לו הרבה לקוחות. והוא הגיע למצב גם של עמידות, שהיה, לא היה חסר לו כסף. ובינתיים הוא גם נשא לו אישה מבנות המקום. שרה, זו הסבתא, ונולדו להם כבר, נולדו שלושה ילדים בעצם, ואחר כך הוא עבר לביירות, לרובע של העשירים. הוא כבר היה אדם מאוד עשיר, פתח בית מלאכה, העסיק עשרות פועלים, בעיקר נוצרים, ו... זה מראה כמה המפעל היה גדול, שאז להעסיק עשרות פועלים, זה היה באמת משהו רציני. והוא בעסקים שלו הצליח מאוד, והגיע למצב שגם הצבא הטורקי הזמין את המדים אצלו, את בגדי צבא, כל הצבא שהיה בלבנון ובסוריה. זה בערך שנות ה-70 של המאה ה-19 עד עכשיו? זה היה, אם אמרנו ב-1854 היה המלחמה, הוא, כן, אז הוא כמה שנים אחרי 1854, בעצם שנה, הוא היה בשבי תקופה לא ארוכה, וכשהוא השתחרר, אז זאת אומרת שלא היה, הוא היה בגיל 20 וכמה. עכשיו, כשהיה בביירות, היו לו עסקים והיה יוצא ממקום למקום. יום אחד שהיה בטורקיה, אז הוא ראה שתי מכונות תפירה של זינגר. זינגר זה היה זה מה שהיום נחשבת למכונה טובה. אז הוא הביא שתי מכונות כאלה, ובאחר כשהתחיל לתפור את הבגדים, אנשים פחדו ללבוש את הבגדים האלה, כי תמיד היו עושים את זה ביד. תופרים ביד.
אז הוא, כדי להוכיח להם, אמר למישהו שילבוש, שינסה לקרוא את הבגדים. לא הצליחו, אז תפס את הלקוחות. ויום אחד אומר, הסבתא, סבתא שרה, פתאום שמה לב שהסבא מרגיש לא טוב, הוא מתחיל ללכת לנמל ולהסתובב, ומצב רוח לא טוב. אז היא שאלה אותו, מה אתה עצוב כל כך? אז הוא אומר לה, תראי, המטרה שלי הייתה לא לבוא ללבנון ולא לסוריה, המטרה שלי לארץ ישראל, ואני, אמנם אני מצליח, הקדוש ברוך הוא יצליח את דרכי, אבל זה לא המטרה שלי. אז היא אומרת לו, תראה, אצלנו, אצל היהודים, מקובל, כשיבוא המשיח, הוא ייקח אותנו לארץ ישראל. אז הוא אומר לה, אבל תראי, אם אנחנו לא נהיה בארץ ישראל, מי יקבל את המשיח? לא מי שיקבל את המשיח, אז הוא לא יבוא בכלל. אז השתכנע שצריכים לבוא כדי שיקבל את המשיח, צריך להיות בארץ ישראל. אז הם הגיעו לבית יצאו, מחר את כל הרכושו, והיה לו באמת כמות כסף גדולה. הם הגיעו לאקו, עברו דרך ראש הנקרא עם שיירת גמלים, הגיעו לאקו בדרך היבשה? דרך היבשה, גמלים. ובן דם בא כבר עם ארבעה ילדים לשם. אמי הייתה השביעית, נולדה בראש פינה. עכשיו הוא בא לאקו, שם הציעו לו שיש עוד ראש פינה ולא גיוני לא היו. הציעו לו שיהיה בשפרעם, יש איזה שלוש משפחות יהודיות, שילך לשפרעם. אז הוא באמת הגיע לשפרעם וקנה שם אדמה. אבל שם לב שהיהודים מאוד פרימיטיביים, אין לו לומדים, הוא כשהיה תלמיד חכם, אז לא היה לו מי ללמוד. אז יום אחד במסעות שלו, הוא שמע לראש פינה, שבאים יהודים מרומניה ורוצים להקים מקום, מושבה. אז הוא ישר נסע לשם, מה זה נסע? רחב. והגיע לשם, וכשהוא ראה שבאמת מקימים מושבה, אז הוא הביא את המשפחה. ראש פינה הוקמה פעמיים. לא, היה גיאוני. ואחר כך, גיאוני זה לא הלך להם. לא הלך, אז הוא הצטרף לקבוצה של היהודים מרומניה. של מרומניה ראש פינה. זה 1882. בדיוק, כן, 1882, נכון. תף ריש מם בית. אז הוא הגיע לשם והתחיל גם לבנות את הבית. בראש פינה. בראש פינה. ואיך הוא נקלט בקרב הקבוצה? הרומנים? זה באמת היה פה, היו קצת בעיות, ואני אספר את זה. כי היו את זה באמת, אחריו באו עוד שלוש משפחות רוסיות, מרוסיה, לא רוסיות, הם מרוסיה, וגם בנו את הבתים ליד הסבא. סבא לא בנה עם הרומנים, הרומנים הצמידו את הבתים, היה זה כפר קטן, ערבי. אז הם הצמידו שאחד ישמור על השני, כי גם הערבים היו מאוד חלשים. בתקופה ההיא, מי ששלט בשטח זה היה הבדואים. ערבים היו עתים מאוד. והבדואים, הם שלטו, הם עשו מה שהם רצו, הם רצחו, גנבו, שדדו, ככל, איך רואים? ככל העולה על דעתם. אז הוא בנה את הבית רחוק מהערבים והרומנים. אז אמרו לו, אתה מסתכן, פה הבדואים יהרגו אותך. אז הוא אומר, תשמעו, אנחנו בגולה היינו יהודי חסות, הגויים שמרו לנו. אנחנו עכשיו בארץ ישראל, אנחנו נשמור על עצמנו. וזהו, באמת יום אחד הוא סבל מזה, שבא באמת איזו כנופיה של בדואים, ושדדו מהכל, הוא אמנם חלק מהכסף הוא לא מצאו. אבל הם גם עיקו את הסבתא שהייתה בהיריון, ואחר כך יצא ילד שהוא לא היה כל כך די חולני מהמכות של הבדואים האלה, הגנבים. אבל הוא המשיך, הוא החזיק ממד, היה אדם מאוד עיקש, מאוד חרוץ. הוא שם, האדמה הייתה מלאה אבנים, וכל אבן שהוציאו מצא 10 אבנים אחרות. אבל הוא בשקידתו אסף את כל האבנים, מהאבנים עושה חומות, חומה לגן. והוא
הזמין עצים, מה זה הזמין? הוא נסע לכל מיני מקומות ולהביא עצים, מזנים טובים, זה את כל שבעת המינים, שקדים ואת כל עצי הפרי, אז הוא הביא ונטע ו... האדמה שלו הייתה משועבדת לברון? לא, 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 הוא היה עצמאי, הוא קנה את האדמה כמו שהוא קנה בשפרעם, הוא קנה בראש פינה, לא היה לו חסר כסף כמו שאמרנו, הוא קנה את הכל ובנה את הכל במו ידיו. ושמר, היה עיקר עצמאי לחלוטין? היה עיקר עצמאי, כן. עכשיו, האימא שלי הייתה שביעית, היא נולדה בשנת 1898, היא, כשהיא גדלה, הייתה הבת האהובה על הסבא. הוא היה לוקח אותה לכל מקום. האמא זו רבקה. האמא רבקה, כן, נכון. את הזכר, את השם הזה לא אמרתי לך או ש... לא, כי הדמות של אמא שלך היא דמות מוכרת, אז... טוב. אז היא... גדלה, 1898, היא גדלה... עם כל האחים, נולד אחר כך עוד אח, אח המספר 8, שדארת דוד, ועד שהגיעה התקופה שהיא צריכה ללכת לבית הספר, אז הסבא לקח אותה לבית הספר. בראש פינה. בראש פינה, ברור, זה היה רק בית ספר אחד. והיא מאוד הושפעה מהמורים, היא למדה שמה גם חקלאות, כל, את הצמחים, את הגידולי גינה, את כל הדברים. גם אפילו המורה לימד אותם אפילו את הכוכבים, את מסילות הכוכבים בשמיים, היא ידעה אותם טוב טוב מהלימודים, היא גם אהבה לקרוא ספרים, היא קראה הרבה ספרים. היא כותבת בזיכרונות שלה, שהיא סיימה כיתה ד', אבל כנראה שכל כיתה למדו שנתיים. זה מה שאני הבנתי. כי זה הפליא אותי שמסיימים כיתה ד', אבל כשראיתי שאתה, הבנתי שההשכלה שלה הייתה טובה וגבוהה, וקרא ספרים בלעיתות והרחיבה את השכלתה, אז תיארתי לי שכל שנה זה היה... כל... כן, כן. הם מצרפים כיתות. כנראה. ולמעשה בגיל, כשהייתה בגיל צעיר, הסבא נפטר, כי הוא היה בלבנון וסוריה, הוא היה כ-20 שנה, אז הוא כבר הגיע, 20 שנה, כן, אז כבר היה בגיל ה-50 ומשהו. הוא נלחם במלחמת קרים, כן, אז הוא... אז בגיל 50, אז הוא עלה לארץ, והוא כבר נפטר בגיל 73, דרך אגב, הוא היה תמיד, הוא היה נוסף לחקלאות, היה הולך לרב, היה הרב של ראש פינה, והיה הולך ללמוד איתו את הגמרא, היו מתפלפלים, לומדים גמרא, ולפעמים היה שוכח את עצמו, אז האמא הייתה בא, הסבתא, לאסוף אותו, להגיד לו, אז הרבנית הייתה רואה את אמא שלי, הילדה, אז אמרה, הנה, באו לקרוא לך לאכול, וזהו. בכמה אימא שלך הייתה בערך כשהאבא שלך? כשהוא נפטר, היא הייתה גם כן בגיל סביבות השמונה או עשר, משהו כזה, לא... היא הייתה... זה היה בשבילה אלם גדול, כשאבא נפטר, אז היא מאוד קיבלה את זה קשה. עכשיו, הסבתא שהייתה רגילה לחיי עושר, היה לה קשה מאוד בראש פינה, כי... כל דבר היה צריך לבד. למשל, את הלחם עפו בטבון. אם אתה יודע מה זה, הטבון זה המקום שהיה עושים את העוגות, כן, לחם. עכשיו, במה היו מסיקים? אז לא היו אז עצים, העצים היו דברים מאוד חשובים. אז היו לוקחים גללים, גללים של בהמות, אוספים גללים של בהמות עם קש, תבן, מרבבים את זה, מייבשים את זה בשמש. וזה החומר בעירה טוב. והסבתא שהייתה, היו לה ידיים מאוד עדינות, אז היא התרגלה כבר לכל דבר. היא דרך כלל הייתה ידועה בבישוליה. כשהיו עורכים באים לפקידי הברון, אז היו נותנים לסבתא, סבתא שרה, שהיא תבשל את האוכל לעורכים.
היא גם מכירה את ה... היו כל מיני הסבים שאפשר לעשות מזה, גם אוכל, וזה עבר בירושלים, שהאימא שלי גם כן ידח לבשל מכל צמח. אני אומר, גם אני היום, כשלמדתי עם האימא, אז כשאני בשדה, אני לא אמות מרעב, כי אני יודע מה לאכול. כל דבר ודבר. אבל היא הייתה גם בשלת, והבשלים שלה היו מאוד טעימים. וכך סבתא בסוף התרגלה לחיים הקשים. אתה הכרת את הסבתא? לא הכרתי את הסבתא. גם את הסבא בטח שלו. עכשיו, התקופה הקשה בראש פינה הייתה התקופה של הטורקים. מלחמת העולם הראשונה, זה היה ב-1915. והחיים היו מאוד קשים, כי גייסו את הגדולים, האחים הגדולים של האימא, גויסו לצבא הטורקי, ולא היה להם מה לאכול. לא היה מה לאכול, והיו שלוש שנים של ממש רעב. אז האמא הייתה לה תושייה, היא אמרה, כמו שהערבים הולכים, הרי היו משאירים לקט בשדות, היו עיקרים שלא גויסו. אז הייתה הולכת לשדות האלה של העיקרים שלא שדו, והייתה קוצרת, היה מגל, אז היו קוצרים עם המגל. והייתה קוצרת יחד עם הערבים, זאת אומרת, מה שנשאר כלקט, לקט שכחה הופיעה, אז הכמות, העבודה שלה הייתה גדולה מאוד, הערביות שם וכל אלה שבשטח, בני דודינו התפלו מהכושר הזה, הייתה כל יום מוציאה איזה 10-20 קילו גרעינים, הייתה מוספת את הקוצרת, אחר כך קוטשת את זה שמה, ומוספת את הגרעינים ומביאה הביתה. וככה הייתה הצוברת, והיה להם מה לאכול. היה הלחם, זה היה האוכל העיקרי. וגם היה לה אפילו, היא צברה מספיק תבואה, שהיה לה גם משהו לקנות לסמלה. זה גם כן היה הישג גדול. הטורקים אחר כך השתלטו גם על הבתים, הקצינים לקחו את הבתים של היהודים, אז הם היו צריכים להצטמצם באיזה חדר צר. ואז הייתה מחלת הטיפוס, שהיא... גרמה להרבה הרבה הרבה מתים, למחלת הטיפוס, והרופאים קצרה ידם מלושיע, והיה גם רופא שטיפל בחולים, אז גם הוא בעצמו נפגע במחלת הטיפוס. והיה גם מקרה שבסוף האח של אמא הגדול חזר, אז הוא התחיל לטפל גם בחולים. מה, כרופא? לא כרופא, אלא... דווקא כחבר קדישה, שהוא היה מטפל במיתים, וזה לא בחולים כמו שבמיתים. הוא היה גם עוזר להם, גם יאכלו חולים, אבל הוא היה, את המיתים היה מתאר אותם, לוקח אותם, היה לו איזה חבר, שהיו לוקחים אותו, היה איזה נחל, שם איזה רם, היו מביאים לנחל, מתארים את הגופה, והסבתא אמרה לו את ה... אתה מסכן את עצמך ומסכן אותנו. זה לא ייתכן שאתה תעבוד עם האמיתים. אז הוא אמר, שלוחי מצווה לא ניזוקים. אז אני לא יודע, אבל כדי שהסבתא תירגע, היה נכנס לדוד מים, כל פעם שהיה חוזר מטיפול, ומתאר את עצמו גם כן. וזה על צד של הראש פינה, של הצד של האמא. דרך אגב, אני עוד מעט נקשר את זה גם עם הצד של האבא, שזה גם כן סיפור די מעניין. האבא של הסבא, קראו לו זלמן. אבא של אותו סבא? אבא של הסבא מצד האבא. כן, עכשיו אני עובר לצד השני, ואחר כך אני אחד בין האמא והאבא. כן. אז האבא של הסבא, קראו לו זלמן, הוא בא עם הסבא, שהסבא היה בן 12. לראש פינה. לראש פינה? כן, מהמשפחות הרוסיות הראשונות. אמרתי שהסבא, אחת המשפחות הראשוניות, היה עוד משפחת קלר שהביאו אותה מצפת, ועוד משפחה שאני כבר לא זוכר את המשפחה הזאת. אז הם היו ארבעה משפחות הרוסיות הראשונות, שבאו במקביל כמעט לרומנים. עכשיו, הסבא, רבא, הוא היה מאוד חזק, אדם מאוד חזק.
ואמרו שמי שלחץ לו את היד, אז מטפטפים לו טיפות דם מהידיים, למה שהיה לוקח גרגיר חיטה, יכול לצאת מזה קמח באצבעות. וכנראה שגם הסבא ירש את הכוח מהאבא שלו. למה אני מציין את זה? כי כמו שהזכרתי בהתחלה, הבדואים עשו במושבות כיף שלהם. היו נכנסים, לוקחים את המים, דברים, גונבים, אפילו רוצחים, ולא היה מי שיעצור אותם. הסבא כשהגיע לגיל שיכול כבר להילחם, הוא קנה לו סוסה והתחיל... הוא גייס עוד איזה שני חברים שלו שגם היו חזקים, והתחילו לעצור את הבדואים. היו שם מלחמות, מכות וזה, והסבא עם החברים שלו, שני החברים. מה היה השם של הסבא? לא הזכרתי את זה. סבא מנחם. מנחם מה? מנחם גרבובסקי. תזכיר לי באמת, אני אשחרר. שאתה נקרא על שמו, מנסה. לא על שמו. נגיע לזה. אבל כל משפחה מהילדים שלו היו לו איזה, לפחות 10 ילדים, חלק גם נפטרו, היו לו יותר מ10, אבל 10 שנשארו, אז אין משפחה שלא קראו לאחד הילדים מנחם. לכן כשהיה לי במשפחה מנחם, אז אחר כך אני נקרא לה, אבל לזה עוד נגיע אחר כך. אז הסבא התחיל להילחם איתם, ואיך הם גברו על הבדואים, ובינתיים הוא מצא לו כעיסוק, עבודה, לא בחקלאות, אלא דווקא בשמירה על היישובים, כי הוא מצא את זה כערך יותר נחוץ, לשמור על היישובים כדי שהיישובים לא יתמוטטו. ובאמת היו לו הרבה מעשי גבורה, הוא נודע בכל האזור של הגליל, שמו נקרא, קראו לו אבו מוסה, שהבן הראשון שנולד לו נקרא משה. אז ערבים קראו לו אבו מוסה, והשבטים הבדואים פחדו ממון מאוד, וביקשו ממנו שלא יפריע להם לשדוד ולעשות מה שהם רוצים במקומות שזה לא תחת חסותו. היות והוא שמר על האזורים של ראש פינה, אז אמרו, אבו מוסה, אנחנו אליך לא מגיעים, אבל אל תפריע לנו במקומות אחרים. ואפילו היה איזה מקרה שאחד השבטים, השבט האוהב, הראש השבט, שהם היו שם כולם רוצחים ככה, מדופלמים, לא סתם, וגיבורים, הוא אמר, מי שיביא את הסוסה של אבו מוסה, יקבל את הבת שלו לאישה. זה היה כבוד גדול, להביא את הסוסה של אבו מוסה, זה לא היה פשוט. אז באמת אחד הגיבורים שלהם, שקראו לו ג'אבר, התגנב בלילה, הוא ידע שהוא שומר בקרמים, הסבא. הוא התגנב, והסבא כבר קלטו, היה לו חושים ככה מאוד חדים, גם ראייה טובה. והוא קלט אותו, אז הוא עשה את עצמו ישן. וכשהשודד הזה, הבדואי, קפץ על הסוסה, הוא תפס אותו ברגליים, קשר אותו והביא אותו למושבה. והכניס אותו ללול. למחרת מגיע הראש שבט, ראה שהוא לא חוזר, אחד הלוחמים הטובים שלו. אז הוא שאל את הסבא אם הוא ראה את ג'אבר. הוא אומר, כן, ראיתי אותו, הוא ישן עם התרנגולות פה, ישן בלילה עם התרנגולות. כמובן זה לא היה כבוד גדול, אבל זה רק מראה, הרבה, אני לא אספר את כל המעשיות של זה, פשוט שזה היה סיפור. היה פעם אנשי מרחביה, רצו לקנות סוסים. אז הם נתנו לסבא כסף שיביא מדמשק. וסבא שהיה גם מכניס אורחים, היה יום אחד שהגיע בלילה איזה אחד בריון כזה, שאף אחד לא רצה להכניס אותו הביתה עם הערבים, הוא נכנס בתחל לכפר ערבי. אבל אחד הכפרים, הערבים, אומר לו, תלך לבריר מוסה, הוא יפתח לך את הדלת. למה הוא לא מפחד מאף אחד? אז באמת, הסבא ראה אותו, הוא פתח לו, והיו איזה כמה ימים טובים של גשם, אז הסוחר הזה נשאר. כן, שנראה כזה, הוא אמר שהוא סוחר. וכשהפסיק הגשם, הוא הביאה אותו עד הירדן, ומשם הם נפרדו. כמה שנים אחרי זה, כשסבא, כמו שהזכרתי, אמרו לו, נתנו לו כסף להביא סוסים למרחביה, אז הוא יצא לדמשק, ובדרך, 30 קילומטר מדמשק בערך, בעומבות דמשק,
בא לקראת כנופיה של שישה ערבים רעולי פנים, וגם הסבא הלך רעול פנים. וביקשו ממנו את הסוסה. אז הוא אומר, הסוסה על גופי המתה, תיקחו אותה. אז היה אחד הראשון שהגבר רץ לקראתו ככה עם החרב, והסבא לא רצה, היה לו גם מקדח, הוא יכול גם לראות, הוא לא ירה. הוא רצה לראות את מה התגובות שלהם, אז... אז כשהגברתן הזה הגיע ועם החרב רצה לקחות את הראש של הסבא, הסבא התכופף ונפלה לו הכפייה מהפנים. אז הוא, שיש רחצה לזה, אומר, אבו מוסא. הוא זיהה אותו. כן, אבו מוסא ראה אותו בלי כפייה. אז היה אותו, זה שירח אותו כמה ימים בעצב הבית, כן. אז הוא שואל איזה לאן אתה הולך, הוא הולך לקנות סוסים, טוב, אנחנו נקנה לך סוסים, בוא איתנו, ורק תעשה חפלה, כל... אנחנו שישה פה, אנחנו שישה ראשי כנופיות, אז בוא תעשה חפלה אצל כל אחד, ואחר כך תיסע לשלום. וככה היה, באמת קנו לו את הסוסים, בחרו לו את הסוסים הכי טובים, כמובן שהוא לא רצה סוסים גנובים, או לא רק עם כסף מלא, וזה אחד המעשיות שלו, אבל היו לו המון המון מעשיות של גבורה. דרך אגב, הוא היה, בעוקף שלו, של הסוסה, היה לו גם תפילין. שאלו אותו, אבו מוסא, למה אתה צריך את תפילין בזה? הוא אומר, אם אני אמות, שידעו שאני מת כיהודי. אז זה הסמל שלו. והוא גם דאג לחינוך של הילדים שלו, פעם שהחינוך לא מצא חן בעיניו בראש פינה, אז הוא הביא שני מלמדים ירושלים, שילמדו אותם כאילו תלמוד תורה, את הילדים שלו. אז הוא שמר על מצוות, וגם כשהוא הפקיד של הברון, אחד מהפקידים, הזמין אותו לטבריה, לשייח של טבריה שם, אז השייח עשה איזה חפלה גדולה ונתן להם לאכול, אז סבא לקח פיתה במלח ואכל. אז הוא אומר אותו השייח, למה אתה, אבו מוסא גם שמע עליו, למה אתה לא אוכל? הוא אומר, מי שמתנכר לדתו, אז זה לא יהודי, כאילו, אומר לו, הסבא. אז זה בא השייח נשק לו, ואומר לו, באמת, אתה יהודי מכובד. אז זה עכשיו, אז זה היה הסבא, וכמובן שהאבא, אני בא עכשיו אל האבא, אבא ירש גם את הכוחות מהסבא, הוא היה מאוד חזק, אומרים שהיה צריך לאלף שברים או סוסים וזה, אז הוא אומר שהיה מאלף את השברים, הם היו אחר כך בלילה ישנים על הגב, מרוב שהוא היה כוח, היה תופס אותם, והיה מאוד חזק. האבא שקוראים לו חיים. לא, השאלה, המשפחות של האמא שלך ואבא שלך הכירו בראש פינה, ביניהם קשר? הכירו, בהחלט. אז לכן אני הפסקתי באיזו נקודה שמצא עכשיו כאילו איפה שהם התאחדו, כן. אז גם הם עברו, כמו שה... כל המשפחות בראש פינה, הם גם עברו את המלחמה של מלחמת העולם הראשונה עם הטורקים, וכמו שהזכרתי, שהאימא הלכה לאסוף את המרעב, לאסוף גרעינים, אז היו לו שתי חברות שהיו דודות שלי, זאת אומרת, אחיות של האבא. והיא הלכה, היה להם חלקות אדמה בחצור, והיא הלכה לעזור להם... בחצור? כן, בחצור הגלילית, מה שנקרא. כן. מצפון לראש פינה. מצפון לראש פינה, וקרוב מאוד. אז שם היו אדמות של משפחת גרבובסקי. ושם האבא שלי חרש ועבד, וגם היא עזרה שם. היא גם מספרת את האימא, שהיא הלכה להביא מים, הייתה לוקחת קד גדול, הולכת למיין, שם את הקד על הראש, והולכת כמו ערביות עם הקד על הראש, והערביות התפלו איך יהודיה יוכל ככה ללכת, הייתה יציבות והכל עם הקד על הראש. אז שם כמובן שהתקשרה עם האבא, לאבא, אז היא אמא רבקה ואבא חיים. הוא היה מבוגר ממנה? לא, הם היו באותו גיל. גם הוא היה יליד 1898. והחליטו כמובן להתחתן. עכשיו, להתחתן שם זה הייתה בעיה בראש פינה. כי הרבה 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 זוגות, לא זוגות, אנשים צעירים עזבו, כי לא היה מה להתפרנס, לא היה עבודה, לא היה כלום. ולא הזכרתי את זה שהיה שם שני מפעלים בראש פינה, היה יקב ומפעל משי. והייתה מחלה שפגעה
גם גם בגפנים וגם בצוטים של זה. והיו בזמנו המון המון פועלים שבאו מבחוץ, ולא היה להם אחר כך, אחרי שסגרו את המפעלים, מה היה לעשות, אז התחילו להתפזר, וחלק גדול יצא גם לחוץ לארץ. הזמן שהם החליטו להתחתן זה תקופת המלחמה עוד? זה היה, כן, בתקופה הזאת, בתקופה... המלחמה, בשלהי המלחמה, כן. כן. אבל עדיין תקופה קשה מאוד. התקופה מאוד קשה, מאוד קשה, ועכשיו עוד הפעם, להתפרנס זה בעיה. כי הוא לא היה בן היחיד במשפחה הזאת, והאדמה הייתה קבועה, אם היה איזה 200 דונם, אז היא נשארה 200 דונם, אבל אם יש עוד, אז זה לא מספיק, כי כן. מי שהתפרנס על הפלחה, על ה... זה לא... היה צריך אדמה, הרבה אדמה, וזה לא הספיק. אז הוא, כדי לפרנס את עצמו ואת... את האימא, ובינתיים נולד להם גם ילד, מנחם. מנחם נולד. כלומר, כל, אמרתי כמו משהו, כל משפחה, הסבא מנחם, קראו על שם הסבא מנחם. מנחם זה אחיך הבכור. הבכור, הבכיר, אחי הבכור. שמתי הוא נולד את זה? הוא נולד ב-1924. זאת אומרת, אחרי כבר תום המלחמה, שאיכשהו מתחיל להתאזן המצב? כן, כן, כן. 1924, כן. כן. אז רגע, אז... לא, אז רגע, לא התחתנו, אני חוזר, לא התחתנו במלחמה, זה אחרי, כן. כי אני יודע שהם היו ביחד, והיא לקחה את הילד לשדה, אבל זה כבר משהו אחר. אז חשבתי זה לשם. אז... כדי להתפרנס, היה הולך, נמצא לעבודות של שמירה, יצא למקומות רחוקים, הוא הגיע עד נתניה. עד נתניה? עד נתניה הוא הגיע לעבודה שלו, כי אז העבודה לא הייתה בשפע. עבד בכל מיני מקומות, היה חופר בורות לזיתים, חופר אחר כך לאדרים, אז בנתניה היה זה תעלות שם. אז כולם התפלו מכושר העבודה שלו, שהיה בנתניה, אז קראו לו ג'בלאי, ג'בלאי זה שבא מהגליל. כן. אז כולם באו לראות את התפוקה של הג'בלאי הזה, לא הבינו איך זה קורה, כשאחד עושה בור אחד למשל, הוא פתאום מוגר מכמה בורות. והמסירות שלו הייתה מאוד גדולה, והספק גדול מאוד, ומאוד. ככה שבכל מקום שראו אותו, התפלו מהכושר העבודה שלו. עכשיו הוא, כשהתפנתה עיקרות במשמר הירדן, והוא היה בין הראשונים לעדיפות, אז הציעו להם שיש משפחה, אמרו יש משפחה שכולם מתו מקדחת. אז מתי מתפנית עיקרות? כל המשפחה נכחדת. היה ממלאריה או מטיפוס, זה לא משנה. בוא תקח אותנו טיפה עכשיו לסעיף של משמר הירדן. כן. שזה מושבה לא שגרתית, לא דבר באחרות. כן. תספר לנו קצת על משמר הירדן לפני שהמשפחה מגיעה. כן, בסדר. אז בהתחלה היה איזה יהודי שקראו לו לובובסקי, מרדכי לובובסקי, שהיה אדם עשיר והגיע לאזור יסוד דמה לאזור הזה, והאדמות שם מצאו חן בעיניו. אז הוא החליט לעשות שם איזה בית מלון. והוא הגיע ב-1884, והחליט לקנות אדמות. אז הוא קנה אדמות, היה לו קשרים עם הקונסול בצפת, אז היו ערבים ממירון, השייח של מירון, היו לו אדמות של אזור משמר ירדן. והוא קנה את האדמות האלה, אבל הוא לא הצליח, גם לא בנה כלום ולא עשה כלום, כי הוא קנה 3,000 דונם אדמה. אבל הוא, הידיעות שלו בחקלאות היו מעטות מאוד. אז הוא הזמין את השני בנים שהיו לו באמריקה. ואחד חלה ישר, והשני, שקראו לו ליפה,
הצליח להחזיק מעמד, אבל הוא מצא איזה בית כזה, ישן, שם עליה איזה גג, ולזה הוא קרא שושנת הירדן. ובא יום יום, בא עם יישות דמל על המקום, כדי לאבד את לחרוש ולזרוע, אבל מסתבר שהערבים, והבדואים בעיקר, לא הערבים, היו שם גונבים את הכל, לא היה לו שליטה, שום דבר, אז הוא התייעץ עם דוד שוב, שהיה ממייסדי ראש פינה, מה לעשות? אז הוא אמר לו, תראה, תמכור 9/10 מהאדמה שלך, ואני אדע כבר שיבואו לפה אנשים. באמת הוא מכר, והיו תנאי המחירה היו טובים, בתמרת בתשלומים. אז איך רואים, אלה הרוויחו ואלה הרוויחו. עכשיו, האדמות האלה חולקו ב-1890, לא חולקו, אלא כל אחד היה צריך לקנות את זה. ב-1890 נוסדה מושבה משמר ירדן, דוד שוב קרא לה משמר ירדן. אין לזה שום קשר לשושנת הירדן, חוץ מהאדמות שהיו שייכים לשושנת הירדן, עכשיו היו שייכים למשמר ירדן. אז זה הקשר. אז מייסדי המושבה היו עיקרים מהמושבות הוותיקות. מצפת בעיקר הגיעו, כן. צפת, יסוד המעלה או... לא, לא, גם לא מיסוד המעלה. יסוד המעלה, צפת לא היה ממה לחיות שם הרבה. כי אם חיו, זה היו יודעי שחיו על החלוקה. מה זה חלוקה? על תרומות של חוץ לארץ. ובמלחמת העולם הראשונה עם הטורקים, לא היה להם מה לאכול בצפת. הם באו לראש פינה לבקש אוכל, ומצבם היה מאוד קשה. אז גם היה ברור שהיה, כשהציעו בתשלומים טובים והכל לידי צפת, אז הגיעו, והתיישבו. אז באמת המושבה נשדה, וכמובן התחילו ליישב אותה, היו ב... המושבה עצמה זה היה רחוב שהוביל לגשר בנות יעקב שעלה לכיוון דמשק. הגיע עד הגשר? המושבה הגיעה עד האפיק? לא, היא הייתה כמה מאות מטר, זה 200 מטר מעל הגשר, כן, יותר מערבה, יותר למעלה גם. אז בנו שם 23 בתים, ושם התיישבו האנשים הראשונים. וכל אחד היה לו חלקת אדמה? כל אחד קיבל בסביבות 160-250 דונם אדמה, באמת שחלק מהאדמה. וככה הם התפרנסו, כי זה עשו קשה מאוד. היה גם על בעלי חיים או רק על... לא, גם בעלי חיים. אני אגיע לזה, מה שהיה אצל ההורים. כן. אז בקיצור, המשפחה אחת במשמר ירדן, היא נכחדה מהמלאריה. אז באו, הציעו להורים, לאבא ואמא שלי. אבל הזהירו אותם אנשים, תראו, פה מתו מקדחת, ומקום קשה מאוד, ואין תנאים, אין תחבורה, אין שום דבר. אז הם לא שרו לה כל הניגודים האלה שאמרו להם שלא כדאי לבוא. הם באו, בעצם לא באו, קודם כל האבא. אבא בא למשבה, התחיל לפתח את המקום, המשק היה עזוב והיה צריך ל... מתי זה היה? זה היה ב-1930. זאת אומרת שכבר יש תינוק קטן? היו כבר, היו ארבעה ילדים כבר. היו ארבעה ילדים, כן. היה, כמו שאמרנו, האח ב-1924, היה ב-1926 אח, 1900, עוד לפני זה אחות, ואחר כך ב-1928 אח הרביעי. כן. זאת אומרת, ההורים שלך כשהם מטופלים וארבעה ילדים קטנים באים למושבה, כן. עם הקדחת... עם הכל, ואמרו להם, זה ארץ אוכלת יושביה, כן, אל תבואו לשם, כן. אתם באים לגיהינום. כן. אבל הם לא. אז קודם אמרנו, אבא הגיע למקום, התחיל לשפץ את הבית, לשפץ את המקומו, את הסביבה, את שמה, מה זה היה, איך היה המשק נראה? היה הבית שפונה לרחוב, אחר כך היה גדר מסביב, לא, היה שטח אדמה לימין ושמאל מהבית, ושם היה הלולים, הלול, הרפת, ובעלי החיים, כל הסוסים, פרדות, חמורים, יונים,
תרנגולות, וגם כלב, צריך גם שאלנו כלב. גם כלב, כן. אז שם גילו את הכל, את כל המשק החי. ואחרי זה, זה היה, היה שער בסוף, זה גם היה מבנים. שער לצד השני. אם המושב, לצד הדרומי, כאילו, כן. תלוי, אם אנחנו גרנו בצד הדרומי, היה בתים לצד הצפוני, אז השער שלנו היה לצד הדרומי. לאן זה יצא השער האחורי? לא הוא יצא כלום. לא, השער האחורי יצא לשטח אדמה גדול, שם גידלו את הירקות. אה, לשטח שלכם. כן, שם גידלו את הירקות, כן. כי השטחי הפלחה היו במקומות אחרים. ושם באמת היה, אני זוכר שהם גם את כל הזבל שהיה מצריך, זה היה גם שמים בשם, שהזבל היה מפיצים אותו הלאה. לבד הם עובדו או שהיה להם פועלים שכירים? האבא היה עובד לבד. זה היה מקובל בהרבה מושבות שיש חרט, שיש... אה, כן, רק רגע, אני אגיע לזה כש... תכף. אז אבא הצליח כבר לגדל ירקות, וזה, אז הוא הביא את ה... בינתיים, כל פעם שהוא בא, הביא גם קצת ריאות. למרות שלא היה הרבה ריאות. אז הוא בסוף בסוף בא, הם ניסו את כולם על העגלה, ושתי פרדות כמובן עם עגלה, ואחותי גם כותבת בזיכרונות שלה, שהיא הייתה חתולה שקראו לה מיצו. אז היא הביאו אותה משמר הדרים, והיא אחר כך ידעה דור שלם של חתולים, ככה היא יצאה משם, המיצו הזאת. אז היא הייתה, אז ככה כולם, מה שאפשר היה לעלות לעגלה, הביאו, הגיעו, וכמובן שבמשמר ידיין הייתה שמחה גדולה, כי כל כוח אדם שהגיע, אז כולם שמחו בזה, וזה גם חיזוק למושבה, גם בשמירה, גם בעבודה, בכל. ואחותי כותבת שבאו כל הילדים באו לראות אם יש להם חברים, כמובן שכל אחד מצא את החברים והחברות שלו, באותו גיל, כן. והאימא חילקה להם סוכריות, והייתה שמחה גדולה, וככה התעכלו במשמר הירדן. עכשיו, כמובן שהאימא ואבא שניהם, כמו שאמרתי, האימא הייתה גם חרוצה, גם עבדה בכל המלאכות, אז היה להם רפת, לול, כמו שהזכרנו, סוסים, פרדות, תרנגולות, וכל מה שקשור. זה לא היה בעל יד הבית. מה זה מה? לא, היא הזכירה שהיה גם בריכות דגים, אבל בריכות דגים זה לא היה בבית. לא, אבל הכוונה, אבל במשק גם גידלו דגים? אה, היה גם דגים וגם מטע של אשכוליות. על נהר הירדן גידלו דגים? כן, על יד, בדיוק, על יד הנהר היה גם מטע של אשכוליות. כן. אז... בקיצור, המושבה ככה, אני זוכר את עצמי גם שאני, שנולדתי במושבה. מתי אתה נולדת? אני נולדתי באלף, תף ריש צדיק תת, חשוון, לא, נובמבר 38, כן. אז רגע, התקופה שאתה נולדת זה בעיצומם של מאורעות דמים ושל... כן, אז עכשיו, אז ככה, אז אני רק רוצה להגיד שאני נולדתי משמר ירדן. עכשיו, כמובן שהחיים במושבה לא היו קלים. היה, למשל, אבא היה בלילות שומר, וביום היה צריך ללכת ישר לעבוד במשקים, לא היה לו זמן אפילו לישון. וגם היה מדריך שומרים, הוא היה, היות והוא היה מבוגר בין כל ה... היה איזו קבוצה של ביתרים שבאו לחיזוק. למשמר ירדן. אז הוא הדריך אותם גם בשמירות, וגם עשה להם כל מיני תרגילים, ואם היה... בא להם בפתע ממקום אחר, וכך שהם היו חייבים להיות ערנים, כי הם מאוד פחדו שהוא יתפוס אותם ככה, שהם קצת מנומנמים או שהם לא ערנים. ויום אחד שחוזר מהשמירה, היה עוד מוקדם, אז הוא אומר, טוב, עכשיו הוא יספיק להביא גם מים מהירדן. אז הוא העיר את האח שלי שקראו לו אהרון, הוא היה אז בן 14. אבל הוא התעצל לקום, אז המנחם, שהיה בן 16, קפץ בעצמו, אבא, אני ער, אני בא איתך. אז
מה זה, איך הביאו מים? שמו שלוש חביות על העגלה, זה מה שנכנס לעגלה, וירדו לירדן. בדרך כשחזרו עם החביות העמוסות, באחד הקולים, במחי סלע התחבא איזה שבעה ערבים, התחבאו איזה כנופיה של ערבים. ומטווח קצר הם ירו בהם. אבא לא היה לו נשק, לא היה שום דבר, אז הוא קפץ מהעגלה ואמר לבן, למנחם, תברח. הוא תפס ערבי, והיות היה לו הרבה כוח, הוא כבר חטף ארבעה כדרים, הם ארבעה כדרים בגוף. הוא הוציא לו את הרובה מהזה, אבל לא היה כדרים, אז הוא שבר לו את הרובה על הגב. את הרובה, אבל אחר כך כדרים נוספים הכריעו אותו. התגבורת שהגיעה, עוד מצא את אבא חי. אז הוא אמר להם, את מנחם הצלתי. הוא חשב, הוא אמר לו, מנחם קפוץ. הצלתי את מנחם, היה בטוח. ובדרך לבית החולים, אז הוא נפטר. אז מה זה בית חולים? היה צריך לקחת על הגלה, עד טבריה. היחיד שהיה באזור זה היה טבריה, זה היה מרחק די גדול. אז הוא נפטר. ומנחם מצאו אותו גם שוכב שם מת, יל יד הפרדות שגם כן... הוא תקף במהלך ה... כן, ירו מטווח קצר, בעיריות, אז גם הפרדות שם נפגעו אפילו, זה לא, זה כוח יש גדול מאוד. אתם יודעים מי זה היה שתקף אותה? זה אנשים הרבה מהאזור? יש לי דוד, היה לי דוד. שהוא אומר שהוא אבא זיהה מישהו ואמר לדוד. כן. הוא לא אמר לדוד, הוא אמר שזה היה שם, שם בזה. זאת אומרת, הוא זיהה את האנשים. הוא זיהה, כן, הוא זיהה מישהו. ואמר, אז הדוד, נדמה לי אחר כך עם עוד כמה, הם רדפו, והוא ידע את המקומות שהם גרים, וזה הלך והם חיסלו אותם שם, את כל השבעה. אה, התראו אותם. כן, על שמח השמות. אבל זה סיפורים, אני לא יודע, כי היה לי גם בן דוד, היום, זה היחיד שחי עוד, היום בן 90. אז הוא אמר לי שהוא היה גפיר, הוא נותר, בראש פינה, והם באו למשמר עדן, אז עשו שם איזה גם כן איזה נקמה. וגם כן ירו בהרבה. אז לא יודע, אבל כל אחד מספר את הסיפורים שלו ו... העניין הוא שהתוקפים היו מהסביבה, לא שבאו... לא, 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 הם ידעו, הכירו את המקום, ידעו גם, הכירו גם את האבא, ולא... והם ידעו, אם מורגים את האבא, זה עמוד השדרה של המושבה, זה לא היה... הוא... כמו שאמרנו, התפוקה, הכוח, היה גם באותו זמן גם בוועד המושבה. והכניס חידושים במושבה. אתה חושב שהם ערבו לו אישית, לא שהם חיפשו שם לא, לא, הם לא ידעו שהוא יורד, גם הוא בעצמו לא ידע שהוא יורד. הוא החליט, זה הייתה, אבל הם ידעו שהעיקרים מדי פעם יורדים למטה להביא מים. כי היה משאבת מים, אבל הם פוצצו אותה. ואז לא היה מים במושבה, לכן היה צריך לרדת להביא מים. רק יותר מאוחר, כשהמצב במושבה נודע כמצב מאוד קשה, שאומרים, העיקרים אומרים שאנחנו שותים דם ולא מים, אז היה איזה מהנדס, מאוד בסדר, לא זוכר את השם שלו, שהוא שם את המשאבה בתוך המושבה רק עם הצינורות שהגיעו למים. זאת אומרת ששאב את הכוח, בדיוק, כן. אז המשאבה לא הייתה, כשאז המים שירדו יצאו זה בכוח של המים. רגע, אבל זה הפרש גובה... הפרש גובה של כמה עשרות מטרים. כן, זאת צריך הרבה כוח. אז כן, הוא עשה, הוא הצליח לעשות. קודם היו נע בכוח המים. כן. המנוע כאילו של המשאבה, בכוח של המים. ועכשיו הוא עשה את זה בכוח של החשמל. אז אתה בגיל... בכמה אתה היית כשאבא שלך? אז זהו, אז... אבא ואח. בקיצור, אבא ואח, אמרנו אבא קראו לו חיים, אח מנחם. קברו אותם במשמר ירדן. על הקבר כתבו הנאבים והנעימים, בחיים אותם לא נפרדו. וארבעה חודשים אחרי זה, אני נולדתי. אמא שלך הייתה בהיריון, שעה שהאסון מתחולל.
ארבעה חודשים אחרי אני נולדתי ונקראתי חיים מנחם על שם אבא והאח, וכמובן לא יכלו לקרוא את השמות האלה, אלא קשה לקרוא, אז קראו לי אז בובי. עד היום המשפחה והחברים הקרובים של משמר ירדן גם קראו לי בובי. אבל היתר לא יודעים איזה בובי בכלל. זאת אומרת, אתה גדלת בעצם בלי אבא ובלי ואח הבכור, כן. עכשיו, איך בתור הזיכרון שלך כילד, המשפחה המשיכה לתפקד? האם המשיכה לתפוס את זה? אז זהו, עכשיו זה הקטע שאני מגיע אליו. כמובן שהאימא היה לה מאוד קשה, גם בהיריון, עכשיו היא צריכה לנהל משק. כן. היו לה שלושה ילדים שעזרו לה, אבל מה היא לא רצתה, היא רצתה שילדים יהיו מלומדים. אז האח הגדול, שהיה בן 14, עזר הרבה במשק. האחות שהייתה בת 12 גם עזרה, והאח הצעיר, שהיה בן 10, עזר. אז כולם עזרו. והיא שלחה אותו למקווה ישראל, שילמד שמה, את האח הגדול. ואת האחות יותר מאוחר היא שלחה לעיינות, שתלמד גם שמה. והיא לקחה פועל ולימדה אותו את המלאכה, איזה פועל שבא מרוסיה משהו, איזה יהודי, ולימדה אותו והיה מאוד חרוץ. ועכשיו מה היא עשתה? הייתה צריכה כמובן להלמשק, ללמד את הפועל, להכין כבר חיתולים בשבילי. מה זה חיתולים? לוקחו סדינים ישנים והיו, זה היה החיתולים של אז. וזה לא היה קל, היא הייתה במכה קשה אחרי אבדה גדולה. אז זה לא היה פשוט, אבל היא אחרי כמה חודשים, אחרי כמה שאני נולדתי, וכשהיא טיפלה גם בי, היא הצליחה להתאושש, ובאמת המשק הפך חזרה למשק פועל ומיני, ומה שכן, היא כותב, היא הייתה בתכתובת עם אחותי, אז היא כותבת לה על המצב של המשק, אומרת, היום אני עושה את התפוחי אדמה נזורת, יצאו לנו עכשיו כמה, 50 מפרוחים, עכשיו נזכח, היה לה למשל, הגשם הקדים, היא אומרת לה, הגשם הקדים, המדבן היה פתוח, אז שמתי שק על הראש ויצאתי בגשם, ושמתי, הרכבתי את הרפים על המדבן, שהדבן לא יתערה, ירדף. אחר כך, כל דבר היא כותבת לאחותי, לכן אני גם יודע את ה... עכשיו אומרת שהפרה הייתה צריכה, אחת הפרות המליטה, הייתה צריכה להמליט, הייתה כל הלילה לידה, שלא יהיה תקלות או דברים כאלה. ואחר כך, למחרת הייתה צריכה לחלוף את הפרות, והייתה צריכה להכין את אלה ולהעביר למשק. וקיצור, היה לה לא 24 שעות ביום. הייתה עזרה ותמיכה מהקהילה המסביב. היה לפעמים כשבהתחלה היה צריך מים, היו עוזרים לו להביא את המים מהירדן. אז היו באמת הנוטרים או זה, שהיו מתנדבים כל פעם מישהו להביא מים. זה הייתה עזרה. אבל היא בעצמה, היא עזרה לאחרים, כי למשל ש... היא עזרה לאחרים במצבה... כן, כי כשהיו באים נוטרים או משהו שלא היה להם מה לאכול, היא הייתה מאכילה אותם. כן. כשהיו עולים חדשים באים, שבאים לכיוון סוריה, היה מעבר דרך הירדן אצלנו, אז היו מביאים אותם למושבה, שם היו מאכילים אותם על חשבון המושבה, אז האמא הייתה אחת האלה שהכילה אותם. אתה הזכרת אירוע שהוא בעצם, אתה לא היית עד לו, לא. אתה ידעת עליו, שאח אחד היה אמור לרדת ומנחם יצא במקומו. כן. אותו אח שבעצם, ואתה מדי יכול היה הוא להיות, כן, כן. בקרית, הוא יסר את עצמו, זאת אומרת, איזשהו... אף פעם הוא לא דיבר על זה, אני לא יודע. אתה ידעת את המקרה הזה, זאת אומרת, מאיפה לך לדעת שאחד יעזבור לצאת ואחד לא, זאת אומרת... כן, מסיפורים שאתה שומע, כן, כן, סיפורים, אבל הוא... כנראה שכן, כן, אני לא... זה אני לא יכול להגיד לך, אני לא יודע. לא יודע אם הוא יסר את עצמו, אולי כן, אני לא יודע מה להגיד לך. כי אפילו, כי עובדה שאתה זכרת את הפרט ה... הפרט הזה שהוא לא, אתה לא יכול לדעת אותו, זה הכל... לא, כי אני גם קראתי על זה, לא, קראתי את זה. אני קראתי הרבה על המשפחה, זה... כתבו עליהם... לכן אני רציתי לך, אמרתי, יש הרבה חומר שהוא כתוב. כן, שהם כתבו בינם, לא מחקרים, אלא... או שכתבו, לא, שהאימא עלתה מזיכרונות שלה. קודם כל, על הילדות בראש פינה,
הספיקה לכתוב איזה 200 עמודים, משהו כזה. על רק על השני, על משמר עדיין כבר לא הגיע, כי היא חלתה. היא חלתה. והחומר הכי, הכי שקשור לראש פינה, שיש מידה הכי טוב עליו, זה מה שאמא כתבה. הייתה פה איזה, יש איזה אישה שמהיישוב, שכתבה על נשים, והיא ראתה את החומר הזה, אז היא... זה היה חומר עזר רב בשביל העבודה שלה. היא אומרת, היא ממש היא נעזרה בחומר הזה. כן, זה... שנייה, בוא לך, תקלט את זה. כן, לא, זה עצור עכשיו. תראה, אתה מתאר דמות, אתה יודע, שזה... איך האמא הסתדרה... כן. לבד. אולי יש לי נתיד שהיא תגמור שם. אה, סליחה, את עושה... אוקיי, אנחנו רוצים, בבקשה. טוב. אז כמו שהזכרתי, אני נולדתי 4 חודשים אחרי הרצח. מה היה התאריך? התאריך היה כף זין תמוז, תף רי צדיק חי. התאריך הרצח היה תאריך הרצח. זה תאריך הרצח. ואני נולדתי בכף אי חשוון. הם נרצחו ביום שחק, בלב הקיץ, תמוז. כן. תמוז. ואתה נולדת איפה בחשוון? בחשוון, תף רי צדיק ת', כן, כף אי, חשוון. קרתי, איך רואים, כמעט 4 חודשים. כן. עכשיו, כמובן שזה לא היה פשוט, גם לטפל בי, גם לטפל במשק, במיוחד שכוח עזר גדול לא היה לה, היה לה, כמו שאמרנו, הצליחה לי להדריך איזה פועל שהוא למד מאוד מהר את המלאכה. טוב. נעצור שנייה. זה ביתר שהיו שם, זה היו כאנשים עצמאים, או שהייתה שם, חנתה שם פלוגת ביתר, או... מה שהזכרתי בהתחלה הייתה תגבורת. אחר כך, יותר מאוחר, התיישבה שם, הרבה משפחות לא יכולו כבר להתקיים שם ולא יכולו להחזיק מעמד. לא, אני שואל שאלה, תהיה בראש פינה הייתה פלוגת ביתר, פלוגת עבודה, שגם שלמה בן יוסף היה... כן. השאלה אם במשמר הירדן זה הייתה פלוגה ממש, לא, לא, זה לא היה ממש, זה היה תגבור חלקי לדוגמה, אני אתן לך דוגמה. היה אחד שקראו לו אשר שיינפלד, שהוא מאוד התקשר למשפחה שלנו, הוא גם אכל אצלנו, הוא אכל אצלנו, הוא היה מהקבוצה הזאת, והם שמרו קשר איתנו עד היום, אני שומר קשר עם הילדים שלו, וזה רק מראה מי היו שם, אנשים שבאו והלכו אחר כך. יש לו תמונות גם כן ליד הגשר שם, אני זוכר, תמונות הגשר הרוס של אשר שיינפלד ו... אבל יצאנו... מה הסיבה שדווקא תנועת ביתר באה אצלכם ולא תנועות... לא הייתה עסקה, הייתה קרבה כלשהי? לא הייתה קרבה, אבל היה צריך עזרה, וכשהיה צריך עזרה, והיה צריך עזרה במשמר ירדן, אז הם באו לעזור. זו הייתה הסיבה היחידה, שבאו לתגבור. כמו שהיום יש נשים שבאים לכל מיני יישובים, זאת אומרת, כן, לתגבור. אז גם שם היה... זאת אומרת, לתגבור ללא קשר תנועתי או רעיוני או... לא, יכול להיות שזה דרך ביתר, כן, ביתר. אתה צריך איזה גרעין שיאסוף את האנשים. זה לא ככה, אחד קורא, אז נתאר לי שגם הרבה לא קראו עיתונים. אז כדי שיהיה איזו קבוצה שתוכל לארגן, אז מודיעים, מי שרוצה להתנדב לתקופה קצרה, אז יבוא למשמר ירדן. אז זהו. כן. אז, אבל אחר כך, יותר מאוחר, הייתה באמת כגרעין שהגיע. כי היו בתים שנשארו ריקים. ריקים? למה? משפחות לא יכולו להחזיק מעמד. הנה, למשל, תן לך דוגמה, יש פה אחד שכתב, היה, הוא ממרחבי, אני פעם אחת ראיתי אותו בסקר, הוא כתב עבודה על האמא שלי. מי זה? דני גבאי. כן. אתה לא מכיר אותו. הוא אדם מאוד אלמוני, הוא למד באוניברסיטת חיפה, עשה עבודת גמר שהם צריכים על... נתנו להם רשימה של 40 נשים מפורסמות. ונתנו להם, אמרו להם, אחת מאלה תעשו עבודה.
אז כמובן שכל נשים מפורסמות שאנחנו מכירים, שמה. חנה שנס, גיבורת נילי, שרה גיבורת נילי, רבקה גובר, בית שטורמן, כל. אז הוא בדיוק קרא את הספר שלושה ימים בסיוון על האימא. זה ספרון, זה לא ספר. וחיפש את רבקה גרבובסקי ברשימה של 40, הוא לא מצא. הוא לא נכלה. הוא אומר, תראה, חניך דור רביעי או דור שלישי בארץ, חניך זה וחניך פה, ולמדנו על מיתוסים וזה, והשם הזה אף פעם לא שמעתי אותו. אז מסתבר שהוא, המשפחה שלו הייתה במשמר ירדן, הם לא החזיקו ממד, הוא כותב את זה, מהנטל יצאו. והוא טוען, אני לא חושב שזה נכון, אבל לא חשוב, האם הוא טוען שה... הבית שאנחנו, ההורים שלי קנו, זה מה, כאילו מהמשפחה שהם היו שם. אבל לא רשו, תן, תן. אז הוא כתב עבודה יפה. יש לי את העבודה, אתה יכול לתת לך את זה, אתה רוצה אחר כך. כן. יש לי כמה דברים שאני יכול לתת לך. אז אתה אומר שהאימא בעצם אוספת את השברים של החיים ונרתמת... והיא אמרה ככה, עבר עבר, אנחנו הולכים עכשיו לעתיד. כן. הייתה... זה משהו מיוחד, את הדרישה ש... הדברים שאתה אומר כרגע זה מתוך הנימוד שלך והעיון, או שאתה חשת ככה גם כילד... אני אספר לך כך שאני חשתי אותה, היא לא, הייתה... אני הייתי חי... הייתה אישה שידעה מה היא רוצה. היא ידעה גם כל דבר, אפילו היה לה גם... זה כמו שאבא שלה. אנחנו נביא את המשיח או זה. כן, כן. אז למשל, היה צמח בשדה, בשדות חיטה שהדגנית, זה צמח יפה מאוד. אבל היא אומרת, אל תביאו את זה הביתה, את הדגנית. למה אל תביאו? כי זה מרעיל לנו את ה... לא מרעיל, עושה את זה מר, את התבואה, את הלחם, זה מר. כן, אתה... זה אויב שלנו, כך היא אומרת. היא ידעה מה שהיא רוצה, היה זה כל דבר, היא יודעת שזה... למשל... הכל בלימוד עצמי, לא למדה בצורה מסודרת. היא קראה, היא קראה המון ספרים. המון ספרים, היא קראה, הייתה... הייתה... ספרים ציפודים, יקרה, הכל, היה לה השכלה מאוד גבוהה, רק מקריאה. מקריאה עצמית, לא יודעת. אבל למשל, היא הייתה מלמדת אותי, למשל, על כוכבים, כמו שאמרתי, שהיא למדה שם. אז היא, כל כוכב בשמה, היא הייתה עובדת זה, זה, וזה, זה, זה שייך לקבוצה הזאת, זה שייך לקבוצה, וזה פה. היא ידעה כל דבר. פטריות. אז הייתה... גם כשהיא חזרה מהשבי, אני כבר עושה יותר מאוחר, אני לא מדבר על המושבים שמרת שיגדלו פטריות נהדרות שם, ממש טעימות. אבל גם כשהייתי הולכת, גרנו בשיקון נידח שם בנתניה, היא הייתה הולכתי לשדה, ותראה איזה פטריה טובה, זאת פחות טובה, זאת יותר טובה, זה אל תקחה כי היא בכלל לא טובה. כל דבר, כל צמח, אתה יודע, כמו שאמרתי, אני יכול לא לעמוד ברב אם אני בשדה ודברים כאלה. זה צמח מאוד טעים, זה אפשר לאכול את האוכל הזה, זה טעים. כל דבר הייתה מספרת לי. והיא... טוב, אני לא מספר, היא לימדה אותי משחקי קלפים, אבל לא קלפים של הרמי וזה, קלפים יפים ככה, זה שחמט. מה הייתה... אתה יודעת בחיסרון של אבא? אז זהו, זו שאלה, אני לא הרגשתי, לא הרגשתי. לא ידעתי בכלל, לא ידעתי שם לי אבא. לא, לא, אז אני אגיד לך מה אצלי. אצלי, כשגדלתי, חברים קוראים אבא אימא. ואני רק אימא. אז היה לי אחי אהרון, ארה, קראו לו ארה. למה אני קורא ארה ולא אבא? אני לא ידעתי את זה, אבל הם פינקו אותי מאוד. אני, היה פינוק כזה שלא הרגשתי שאין לי אבא. אבל זה הפליא אותי, למה אני לא קורא אבא? למה אני לא קורא אבא? אבל לקחו אותך להזכרות, נגיד, כל שנה, שאותו ש... לא, שלה... אני לא זוכר הזכרות בכלל, אני יודע, לא, לא היה... אני לא יודע מה היה הזכרות בכלל. לא, אני חושב שהאימא אפילו כתבה את זה, שגם בהזכרה אולי עושים טובה שבאים למניין בערב להגיד קדיש, כאילו. אבל כך, כי אפילו לא הלכו לבית אלמין. זה הייתה מושבה שלא הייתה במודעות הזאת כמו היום. כן, אצלנו ביישוב למשל, יש הזכרה, אז כל הבית מעלים מלא. וזה לא שאנשים פה חיים טוב יותר אחד עם השני, עם אנשים במושבה, במושבה הם היו יותר... יש לכם מזל עלי טרור, נכון? יש, יש. יש, כן. בטח. יש כמה. אז
ו... אתה מבין, אז לא, זה לא היה במודעות, כל העניין הזה של ההזכרות, הדברים כאלה, כאילו, גם לא הלכו. אחר כך, יותר מאוחר, זה כבר נהיה כן במודעות. כי היום, כשבאים לשם, באים ישר בית העלמין. ואנשים שאפילו לא הכירו אותה, אבל זה באים לשם. אמא שלך תמונה במשך... אמא בנתניה. בנתניה, לא... נפטר בנתניה, כן. כן. שיכון ותיקים. אז טוב, נחזור למשמר הירדן. כן, תחזור, תתאר לצבוע את הילדות שלך, מתקופה שאתה זוכר את הדברים, אבל בזיכרון שלך, זאת אומרת, לא מתוך מה ש... לא, עליי אני לא יכול לקרוא. עליי אני לא יכול לקרוא, כמו שאני זוכר. לא, מה שאתה חווית בשנים האלה. אז קודם כל, העניין הזה, כמו שסיפרנו על האבא, לא ידעתי. הפינוק היה גדול, היו מפנקים אותי. ועכשיו... השאלה מה משחקים, איזה משחקים היה לנו למשל? אז היה לנו, כמעט לא היה לנו משחקים, היה העניין הזה של על הכביש, היו עושים את הקלאס הזה, אבל זה כמעט לא שיחקו, מה ששיחקו הרבה, היה לנו גלגל עם מקל כזה, בצורת חץ, היו הולכים עם הגלגל, כל הילדים היו הולכים עם הגלגל הזה, זה נקרא שיח הגלגל, יש לי דרך אגב פה את הגלגל הזה. אם תרצה לצלם שאני הולך עם זה, אני יכול לצלם. והיה איזה... עם גרעין, גלין של מישמיש, שעוברים, עוברים, מנקים את הגלעין, שים השמיר את הכל לגליל תפירה הזה, כל הגלעינים היו מעץ. זה לא כמו היום, כל הזה פלסטיק. והיה איזה חוץ שנמתח בפנים ומושכים וחוזר, מושכים ו... יש לי את זה דרך אגב, גם כן. עשיתי לנכדים, אני מראה את זה תמיד. אז חוזר, זה אחד המשחקים שלנו, ולמעשה לא היה, כל הבילויים שלנו היו בטיולים. כמה ילדים? הוא היה צריך לקחת את העדר בגיל 8. לא, זה גם כן, כשהייתי חוזר מבית הספר... בית ספר היה במשמר הירדן? כן, היה בית ספר מעניין מאוד. היה מורה אחד ל8 כיתות. ראית הדבר כזה? איך הוא השתלט? איך הוא השתלט? הוא היה נותן עבודה, למשל, היה אומר, אתם עכשיו תעשו סמיך. אז יש שתי שורות, והוא הולך למקום אחר. זה מזכיר לי דבר מעניין, חבר טוב שהיה בשביל לימודים שלי, שעד היום אנחנו כמו אחים, חבר מאוד טוב. אני פתאום רואה אותו, עושה לי כל העמוד שם, ידי. אתה שם את לא שתי שורות, לא לא מה זה, מה איזה קל לעשות את זה. דרך אגב, היום הוא פרופסור ידוע, יש שבע שנים, פרופסור שלמה בני גוסמן, על שם הסבא של משמר הירדן. אז הוא גם ראש ות"ת, היה התפקיד הכי גרם בחינוך הגבוה, הוא היה 7 שנים, היה סגן נשיא בר אילן שם בזמנו. ואז אני אוכל דוגמה, הנה, אתה רואה גם יצאו פרופסורים, גם אח שלו יצא פרס חתן ישראל יצא, אח היותר גדול שלו, של גרוסמן. אז אתה רואה, יצאו אנשים... פרס ישראל הוא גם ממשמר הירדן? כן, הם אחים, אחים. כן. שלמה לוי גרוסמן זה החבר שבגילי, ויש אח שלו שיותר גדול בשנה וחצי, זה שקיבל פרס ישראל. אברהם גרוסמן. אברהם גרוסמן, אנחנו קוראים לו אברום, ולזה לוי. אוקיי. אז תראה, זה לא הפריע ללימודים, ואני יודע שאני אחר כך... כמה ילדים בגילך, נגיד, היו... הכיתה שלנו הייתה הכי גדולה. היינו כיתה א', היינו 11... 11 ילדים. 11 ילדים, כן. אחר כך היו 2 או 3, זה לא היה... בקיצור, כולם היו איזה כמה עשרות, זה כל ה... היו עוד משפחות שהחרב פגע בהם, מהמושבה, לא. המושבה. לא, היו פצועים, אבל לא... פצועים. פצועים זה לא, אבל זה השתוששו מזה. אבל אצלנו לא. אז זהו, הטיולים, עשינו הרבה טיולים. אני זוכר שהיינו גם הולכים לאסוף פטריות. היינו אוסיף פטריות. היה לנו עוד משחק, שהיה איזה קרש באלכסון, וכל אחד היה גוזים. ואתה מגלגל את האגוז מהקצה, והאגוז היה מתגלגל. עכשיו מי שמגלגל ופוגע באחד האגוזים שנפלו כבר, הוא היה מקבל את הקופה.
את כל האיגוזים. זה אחד... להיות בסוף, אתה... לא, זה שאלות. נגיד אם היו, היית משחק נגד שלושה, אז אחד, שתיים, שלוש, עוד פעם, אחד, שתיים, שלוש, עד שמצוות קובה, ואחד האיגוזים פוגע. אז זה גם כן אחד המשחקים. טיולים, המון טיולים עשינו בשטח. איך הייתם הולכים? לכל המקומות. היו מערות, היו דומים, למשל. אתה יודע, דומים זה... שזף. זה לא בדיוק, שזף היום נקרא קצת משהו, זה מין דום יותר גדול, יבש, הדומים אז גם היו יבשים, אבל זה... שיח, זה שיח... עוזרר? זה לא עוזרר. עוזרר הוא עד... אהבנו מאוד את הצמח הזה, גם היום כשאני עושה משמר הדין בזה, אני הולך ללקט דומים. כן, עוד יש. כן. עברנו גם את הירדן, היה גם בתוך סכנה, אני חושב. מה, כי... על הגשר, לא? לא, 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 לא. גם לא בשחייה, כי היינו ילדים, לא יודעים לשחות. היינו הולכים להגיד כיתה א', היינו איזה חמישה ילדים. אז נשחה באיזה מקום שידענו שהוא לא גבוה, אבל היה מקום שהיה מגיע לי עד לפה. כשהייתי בטרי א', אחר כך זה רדוד. אבל כשעברנו את זה, אני מפחד שפה איזו זרימה קטנה הייתה מעיפה אותי. כי זה שמה פתאום התחילה אז... כן, אז זהו, אבל עשינו את זה, תבין, אנחנו קצת לא חשבנו על השכנה הזאת. כן. אבל זה, הרחיצה הייתה בירדן, ו... לא הייתם מחכים עד רמת הגולן, לא... לא, היינו עולים ל... היה, כן, היינו עוברים את הירדן, ואחר כך מטיילים באזור, אחר כך חוזרים חזרה. כן, כן. באותו מקום. היינו הולכים לבריכות דגים למשל, היה סירות שם, אז היו נסים לסיר בסירה. זו סירה לא עם משוטים, זה היה עם מקל, היית צריך לדחוף את עצמך. אבל היה גם למשל החמם, זה... זה מעיין עם מים קרים. חמם זה כבר, אבל זה כבר באזור טבריה, זה כבר... לא, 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 לא חמי טבריה. זה ממש קרוב למשמר הירדן. היום, איך זה נקרא, הסירות האלה, איך זה נקרא? ופטינג? ופטינג, כן. אז שם זה בדיוק החמם שם על יד זה. אה, אוקיי. והיינו הולכים לטבול גם שם. מאיפה רעייתך מכירה את כל הסיפור? תראה, את החמם למשל, הילדים שלי, הילדים מאוד הרפתקנים, רכשו את זה כנראה מהמשפחה. כן. היו גם קציני גולני ו... כמה ילדים יש לכם? שבעה. והיה פעם, אמרתי להם, יש חמם. אז אחד הילדים הגדול לוקח את המפות, הוא יודע, כולם היו נווטים רציניים. פעם הגענו כמעט עד החמם ולא מצאנו אותו. מסתבר שהכל קני איסוף שם היה. ועד שיום אחד, הבן שם מתכזב, אבל צריך להיות בנקודה הזאת, אז זזנו קצת אסוף, מצאנו את החמה. ואז התחצנו שם, הילדים התחצו, כל דבר על המקום, הם באים, הם קשורים עוד למקום, ולאזור. כל דבר אני מסביר להם שם, מה קרה פה ומה קרה פה. הילדים שלך הכירו את הסבתא, את רבקה. לא, אף אחד לא הכיר, לא, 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 גם היא לא הכירה אותה. היא נפטרה בגיל 64. אבל היא לא הספיקה, לא זכתה לראות נכדים. היא לא זכתה, אבל ברוך השם, יש לי בת שנקראת על שמה, ושני בנים, אחד על שם אהרון ואחד על כרמי, שגם כן, אבל לא הגענו לכרמי בכלל. כן, אבל נחזור... כן, נחזור חזרה. לא, הזכרנו את המשחקים, מה שיחקנו. אז אני זוכר פעם גם עשינו טיול עם המורה, היה איזה אר שנקרא, קראנו לזה אר הקסר. ואהבנו מאוד ללכת שם, כי היו שם אירוסים מאוד יפים. זה היה היום נקרא מצד עטרת, עטרה, משהו. מצד עטרת, כן. לא, אתה מכיר את זה? כן, הוא על הירדן ההררי, על המקום שמתחיל להיות... כן, הוא לא כל כך על הירדן ההררי, הוא יותר נמוך. הוא משקיף עליו. אבל היו שם שתי התחנות הקמח שהיו, שהולכים לטחון. דרך אגב, האמא... יש היום בית קברות שם של... אז אני לא אזכר, תראה, אני לא מזכיר הרבה דברים. האימא, שהייתה עוד נערה קטנה, ילדה, לא היה מי שיקח את השקי קמח לטחינה, את השקי חיטה לטחינה, היו לוקחים מרדן. אז היא מי שחמור שני שקים שקים, אולי זה ילד שם, רבי זרולה, והיא גם ילדה, והיא גלנה קמח, והוא ראינה, אז היא עסקים לקבל עם השקי ביומה, שכל אני מתחינה. ואחרי שתחנה, בא אליה, בא למתחינה, הוא אומר לה, תראי, יש פה נשי, פליטים, לא פליטים, עריקים טורקים שברחו, והם חיים על הכמויות הקטנות שנותנים להם של הקמח. על זה הם חיים. את יכולה לתת להם קצת. אז היא נתנה להם קצת שיהיה להם.
ואחר כך היא לא חזרה למושבה, כי היה מאוחר, היא הייתה איזה, אחד אצל העיקרים, שהייתה איזה משפחה מיודדת איתנו, גלביסר, שהם איבדו דרך אגב שני בנים בקרבות, היה מעניין איתם, שבן אחד היה באצל ואחד בהגנה, שהוא היה באצל ואחר כך עבר להגנה, אז בן גוריון הכיר בזה שנפל מטעם ההגנה, וזה שנפל מטעם האצל, על מלחמת השחרור, כן. לא, לא, ההורים אפילו לא קיבלו מכתב, אז האבא החזיר להם את המכתב של בן גוריון, אומר, אם אתה רוצה לתת, זה רק על שני בנים. היו לי שני בנים שנפלו למען המדינה, לפען המולדת, ואני לא יכול לפלוט בין בן לבין. כן. זה מה שכתב לו. אז בסדר, זה פרט קטן עם האמא, שהיא גם כן הלכה עם הפסקי כיתה לביתה. דיברו עברית? השפה במושבה הייתה עברית? רק עברית? דיברו עברית, לצערי, אני לא למדתי, דיברו גם יידיש וגם ערבית. אז את השפות האלה, עוד הייתי ילד קטן, שלא הצלחתי לקלוט, אבל כולם ידעו ערבית, יידיש ועברית. כן. אז נתחיל באחד הטיולים שלנו עם המורה. מה יש בו של המורה, נאמר? בין, המורה בין נדמה לי, בין קראו לנו. כשלא הייתי מגיע ללוח, למשל, אז הוא היה אומר לי, תאכל בשר עוף, שאני אוכל להיות גדול. אז אחד מהטיולים, כנראה שעברנו את הירדן, תפסה אותנו איזה משטרה צ'רקסית, רוכבי פרשים, פרשים צ'רקסים, והחזירו אותנו חזרה למושבה. זה גם טוב שלא לקחו אותנו הלאה. עכשיו, אם הזכרנו את בית הספר, את המורים, אז היה פעם אחת שלא רצינו לילדה אחת, לא נתנו לילדה להיכנס לכיתה, סגרנו את הדלת, ובדיוק הגיע המורה, והוא מנסה, אתה לא מצליח, אבל לא היה לו כוח יותר מה שאתה, אנחנו היינו ילדים בכיתה א', פתח ואחר כך הפליק לכל אחד סתירה כזאת, זה אני לא אשכח. דרך אגב, העניין שהזכרתי את העולים שהגיעו מבורות הירדן, שהאמא גם הייתה מקבלת אותם, היה אח שלי, יותר גדול קצת, קרמי שקראו לו, שעוד נגיע אליו. אז הוא פעם רכב על חמור, היה ליד הירדן, ורואה קבוצת אנשים. אז הוא רוצה להמשיך, אז קוראים לו שמע ישראל. אז הוא הבין שזה יהודים, אז הוא הראה להם איפה לעבור את הירדן, היה ילד בן 10, משהו כזה, הראה להם איפה לעבור את הירדן ולקחתם לאיילת את השחר. למה הוא לקח את המשמר הירדן? כי הוא כנראה ידע ששם איזה, היו גם ערבים שחיכו במשמר הירדן, היו איזה שוטרים שחיפשו כאלה שעוברים בלא חוקיים, אז הוא לקח את המשמר לאיילת השחר, ובאיילת השחר... כי הוא היה לו את התושייה בתור ילד בן 10. כן, כן, כן. הוא הביא אותם לילד השחר, והם שם הוטטו למושבה שהילד נמצא אצלהם. זה כבר חושך. לחורבת ירדה, הייתם מגיעים בתקופה הזאת? לא, זה לא היה בשבילנו משהו. הירדה הזאת, זה התפרסמה במלחמת 48, ששם נצרו, איך אומרים, התגבורת שהייתה צריכה להגיע למשמר ירדן, הגיעה עד ירדה, כאילו, היה שם גם קרבות. ויצאי השורים לקחו את זה, ופעם פה ככה, אבל במקום לשלוח את התגבורת למשמר הירדן, שלחו את זה למקום אחר, אז זה מה שמתחילים. ובירדה גם נפלו המון חיילים. כן. דרך אגב, מרדכי לובובסקי, שהיה מפקד, סגן מפקד משמר הירדן, כותב שזה 180 חיילים נפלו בשביל לכבוש חזרה את משמר הירדן, ולא הצליחו. ומצד שני, אם היה במושבה, היו איזה כיתה, אפילו חצי מחלקה, לא היו כובשים את המושבה. לא היה תגבורת, זה דבר. אבל בואו נחזור לענייננו, אנחנו קופצים. אז בואו תחזור, אתה מתאר את השנים, אם אני אעשה הקבלה עם השנים, זאת שנות ה-40, בסך הכל ילדות, מה שמצטייר די מאושרת. כן, זה מה שאני, עליי אני יכול להגיד. לדוגמה, אני חושב עוד דוגמה מהטרום מלחמה, כשהרי הייתי רואה את הפרות, הייתי הולך לראות פרות, הייתי אז בן 9.5. וכנראה שבאו להתאמן בירי לגורן, כיוון הגורן. לכיוון הגורן זה היה צפון המשבה. כן. ואני עם הפרות כבר ירדתי יותר למטה, לשדות יותר למטה. ואני שומע פתאום כדורים עליי שורקים.
ילד בן 9.5, מה יכול לעשות? עזבתי את הפרות, רצתי, עקפתי את המושבה, באתי, אני לא יודע איך עברתי את הגדר, זה היה גדר כזה צפופה. והגעתי לאמא ואמרתי, אמא, ירו עליי, והפרות נמצאים שם. אז באמת, הלכו להביא את הפרות, אבל תראה... כן. אז חלק מהזיכרונות שלי, מהתקופה ההיא, זה טרום מלחמה. באמת היו... די הייתי עם הפרות ו... באיזה שלב אתם מתחילים להרגיש שצפויה מלחמה, שיש מתיחות במצב הביטחוני? זה התחיל... זה משהו בסביבות חודשיים לפני, נדמה לי, משהו. זה התחילו הכרזת המדינה. לפני מה? לפני שמשמר הירדן נכבשה. לא, אבל אני אומר, מאיזה, תראה, היה את שלב של הכרזת האום שהדעו שהולכת להיות מלחמה. נו. אבל הבריטים עוד היו בארץ. אז... השאלה אם בשלב הזה כבר נכבשתם, או שיותר... לא, לא, אז השלב הזה כנראה, שהייתה מתירות, לא, השלב שאנחנו הכרנו, שהסורים התחילו להתבצר... אז כבר כשהתחילה המלחמה ממש, התחילה... לא, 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 לפני זה. או לפני זה? לפני זה, הם התבצרו, זה אני זוכר. הסורים התחילו להתבצר. ראיתם את זה בעיניים? כן, בטח, בטח. אתה ראית את זה. כן. אנחנו ראינו את זה טוב. אני זוכר פעם הייתי אפילו, היה לי איזה, כשהיינו ילדים, היינו שם ברחוב, ופתאום הרכס הזה נראה לי כאילו משהו זז לקראתי, אני חושב שצעקתי וזה, לא יודע, זה היה מין עירוב כזה. זה היה תחושות של חרדה. של חרדה, כן. לא, דבר כזה יכול להיות או תחושות של חרדה, או תחושות של דווקא... לא, לא, לא. התדברות... לא, זה היה מין חרדה כזה, תפסה אותי את זה חרדה, שאני פעם ראשונה מספר את הדבר הזה. זה... שהייתי שם בקבוצה ופתאום צעקתי וחשבתי כאילו איזה צל גולש מהר שם למעלה. אבל זהו, זה... אחר כך העניין של הפחד של הזה, לא, אני לא הייתי פחדן מבחינה זו שאני... עובדה שהלכתי עם הפרות גם להלאה. במצב שכבר היו... התחילו להתאמן בירי. ביישוב עצמו התחילו לבצר או לאמן את האנשים. כן, כן, כן. זה אני זוכר טוב. התחילו לעשות עמדות מסביב ותעלות קשר. מצורים ותעלות קשר. תעלות קשר וגם שמו חוט דק כזה שאפילו לא רואים אותו בגובה, אני זוכר, אז הוא הגיע ליד החזה. הייתי אז ילד. שאם נוגעים בחוט אז הוא מפוצץ איזה כדור או משהו, אז יש התראה שמישהו עבר את הזה. אבל מסתבר שהיו בעלי חיים שעוברים שם, אז היה מפעיל את זה כל פעם. אז זה אני זוכר, את העמדות, אני זוכר את החפירות, אני זוכר. אני זוכר את ה... שהם מוצאים את הכלי נשק, את הדברים האלה, אני זוכר. הגיעו תגבורות, הגיעו... היה בהתחלה לנו קבוצה פלוגה או מחלקה של פלמ"ח. אצלנו ביישוב, כן. שישבה ביישוב, אחר כך הם עזבו. כשהיה צריך אותה, הם כבר לא היו. אבל אני זוכר את הכלי נשק שלהם, המשונים האלה, שאף פעם לא ראיתי דברים כאלה. כן. אלה הם כלי נשק, ו... בתור ילד אתה הייתה אחת התחושה שהולכים לקראת מלחמה? לא, לא חשבנו על זה בכלל, לא חשבנו. בתור ילד לא... עד שלא הייתי בראש פינה והרגשתי את ההפצצות שם, כשפינו הרי את ה... לפני מלחמה, פינו את הילדים והזקנים ואנשים וזה, והאימא אז לא רוצה להתפנות, היא נשארה עם שני ילדים. מתי היה השלב של הפינוי? היה איזה שבועיים לפני הקרב הראשון. עד שבועיים לפני הילדים ואנשים עוד היו? כן, כן. ומה פינו את הנשים, ילדים, זקנים, השאירו רק לוחמים? כן, חוץ ממשפחה של זקנים שנשארה, בלשניקוב, היא והוא, היה להם שם שני בנים, לא רצו לעזוב אותם, בן אחד נפצע, קיבל רסיס, לא, לא רסיס, פגז חדר את העמדה, אבל לא התפוצץ, אבל נפגע בגב. והוא היה כבר עם 10 ילדים אז, האדם הזה. כן. והשני, שעדיין לא היה נשוי, הוא היה בשבי. למה אמא שלך לא רצתה לעזוב, שבעצם היא כבר הייתה בת 50 לדעתי? 50, כן. כבר גיל שגם נחשב אז מבוגר. למה... אוקיי, היא גם הייתה לוחמת, היא לחמה, היא לא... כן, זה לא דבר שגרתי, שישה בת 50 יוצאת... גם היום לא. תראה, היום אני בן 72 בחשוון. כן. אני הייתי במושבה, הייתי נלחם.
אני לא הייתי... כן, אני הייתי נלחם, אני ברוך השם נלמדתי את הילדים שלי, כולם צלפים. היה אחד קצין בגולני שהוא גם דרך צלפים, השני לא צריך לצלפים. אבל איפה הם למדו את כל הצליפות האלה? אצלי, קיבלתי מהאימא רובה בגיל 17. רובה זעיר, זה נקרא. כן, רובו, עכשיו אנחנו עוברים... טוב, אז זהו, טוב, בוא נמשיך, אני גולה. אתה אומר שאימא שלך, אישה בת 50, כבר למודת סבל ונשארת במושבה, היא נשארת, קודם כל, נוסף לשני הבנים, היו לה שמה את כל הפרות וכל המשק החי. מי משני הבנים נשארה? איזה מה? מי משני הבנים נשאר איתה במושבה? שניהם. כן, שניהם נשארים. שניהם היו לוחמים. אח אחד הגדול יותר, זה ערה שזה, שאמר שהוא גם היה חזק, הוא גם היה סייר של הפלמח. כל מקום שהיו צריכים להגיע, אז מי לוקחים את הערה? אבל זה היה הסייר. ופעמים היו עשו פשיטה על המכס, בית המכס העליון של הסורים, שם אנשים הציבו את התוכים שירו עלינו. והוא מצא שם, הוא פירק שני מקלעים כבדים שם מטנקים ומזחלנים. הוא הגיע עד בית המכס? כן, עם הפלמ"ח. הוא הראה להם, ועכשיו שהוא היה למעלה, אמר, זה תור למושבה, זה לא היה נשק כזה כבד שבמושבה. זה יכול, הוא אומר, זה יכול לעזור. הביא את שני ימים ישראל לגב, וזה לא היה קל. עם כל הכדורים, הכל, זה היה משקל חזק גדול. הביא את זה למושבה, כשהגיע למושבה, הפלמ"ח לקח לו את זה. הוא אומר, זה הפעולה שלנו, לא שלכם. הוא לא רצה לחתית המקוף. אז לקחו לו את זה. אבל הוא היה, דרך אגב, הוא היה, אני זוכר, כשהייתי ילד, כשהם הולכים לירדן, היו מתרחצים שם, הוא היה רץ קודם כל למעלה, היה לנו חלקה של חומוס, חמצה נקרא. הוא היה מביא ערימות של חומוס, היו שים ערימה, מדליקים את זה, ואחר כך היינו אוכלים את ה... מה שנשאר אחרי המדורה, זה היה חומוס, זה היה מאוד טעים, אני זוכר, זה מאוד טעים. דרך אגב, בריצה, אף אחד לא הצליח להשיג אותה, היה עושים תחרויות ריצה, אני זוכר, שהם הגדולים. אז הוא היה בריצה, מה זה עובר אותם? הוא היה ספורטאי רציני, הוא היה... אז הוא נשאר... הוא נשאר כלוחם. כלוחם במושבה, כן, הוא גם נפצע. כן. נפצע בקרב לפני האחרון. כן. זה לא נלקח בשבי. אז אני גם כל פעם ככה מזיכרון, זיכרון מעט מהמושבה לפני זה, למשל עם ה... ומי טיפל בך בזמן שאתה פונית? אז אחותי היה לה בת כבר בת שנתיים. היא הייתה נשואה לנתן אדלר, מפקד המושבה, הוא היה מפקד המושבה. והיא, אנחנו עברנו לראש פינה, לבית איפה שהסבא שלנו גר. ושם היינו במשך ה... שהוא עוד היה שייך לכם בבית או של משפחה? היה שייך למישהו משפחה. סבתא גם גר, כן. ושם היינו עד שכבשו את משמר עדן. כשכבשו את משמר עדן פינו גם את ראש פינה. בוא תספר לי על הקרב עצמו ועל החלק של אימא שלך ואחיך, שני אחים שלך בעצם, בתוך הקרב. בסדר. אז היה שם, היו שלושה קרבות רציניים. בקרב הראשון, זה היה כנראה גישוש, היו 600 חיילים סורים שניסו, והמושבים, היו 35 מגינים, היו יותר, אבל לא כולם נלחמו גם, היו כאלה, כמו שאני אומר, היו הזוג הזקנים, היה עוד כמה מהמושבה, ראש הוועד וזה, גם לא נלחם. ו... מה זאת אומרת ראש הוועד לא נלחם? לא יודע, לא היה לו גם נשק. לא חשוב, זה לא... אוקיי, תמשיך. אז בפועל היו 35 לוחמים, ובקרב הראשון הצליחו, הסורים ברחו, וקרב שני הם כבר כמעט חדרו, היו... רגע, רגע, מה זאת אומרת? הסורים חצו את הירדן? חצו, נכנסו, הגיעו כמעט עד הגדר. היו... בגלל שמשלו הירדן המזרחי. היה ירי חזק מצד הזה. יש לציין שהלוחמים... למה הם לא הקיפו את המושבה? הם הקיפו, הם גם הקיפו, כן. הקיפו, כן, אבל זה לא הלך להם. היו עמדות שנלחמו ו... איזה נשק היה לכם? לא היה לכם? היה איזה כמה... שני מקלעים של ברן. היו ברנים. והיה לואיס גן אחד, זה גם בריטי. כן.
והיתר זה היה רובים אנגלים, רובים אנגלים וסטנים. כן. משהו נגד טנקים לא היה. ורימונים או מרגמות? רימונים היה, רימונים היה. אה, היה מרגמה, שתי מרגמות של 2 אינץ'. כן, וזהו, רק מרגמות, לא היה... כן, זה 80 מילימטר, 80 מילימטר, משהו. כן. ולא היה נשק יותר כבד מהמרגמות? לא, לא, לא. לא היה. זה מה שהיה בוחרינו גם ב... ומישהו פיקד על... אותו נתן אדלר, אתה אומר שהוא פיקד על הקרב? בטח, הוא ידע כל דבר. למשל, בקרב האחרון, שהמקלע, הלויסגן, נצר את כל ההתקדמות, היו שני רובעים כאילו, ועוד מקלע הלויסגן, את כל ההתקדמות מגורן, שהיו שם אלפים. אלפים? המקלע הזה, כן, שבאו מהגורן. כן. הוא עצר אותם המקלע הזה. אבל זה הסדרו לו, אלפים, אתה אומר, אלפי... מה זה, היו שם חטיבות של הסורים, מה לא היה שם? זה היה... כשאמא אומרת שיצא מהלשבי, איזה כמויות של צבא, וגם שתפסו אותה אחר כך, כמות ענקיות של צבא. המושבה אבסל מגנה על עצמה, מה עם תגבורת צבאית? אז רגע, אז חכה, בוא, לא, אתה עכשיו קופץ הלאה ואני את זה. היה, המבנה של המושבה כזה, היה, המגינים, מי היה? היה מאנשי המושבה, היו איזה 10 אולי יותר. היו מאבי ג'וודים, שאלה שנכנסו לבתים. ג'וודים זה הביתרים. הביתרים, כן. היה, גם היו משהו קצת יותר, מלי 15. אלה נשק, הם קיבלו אותם נשק? הם קיבלו נשק מאיתנו. אה, מהארסנל שלכם? כן, כן, כן. לא, לא, לא. והיה תגבורת שבאה מהיישובים, כפר גלעדי, חולת, היסוד, ראש פינה. היו גם איזה 10 או משהו כזה, 10-15. כן. אלה, היו כל הלוחמים. עכשיו, כמו שאמרנו, דיברתי על המקלע הזה של הלויסגן, שגיסי כותב, שזה מקלע שבכלל לא היה יורה, שבכלל לא, אף אחד לא החזיק בו. והוא אומר, המקלע הזה, מה זה החזיק? כל כך הרבה ירה, אבל בסוף מסתבר שהיה לועט כל כך שהפסיק לראות. אז הוא רץ ישר לגיסי המקלען, ואמר לו, תראה, נעצר, יש לי מעצור. או הגיסי לא יכל אפילו לגעת במקלע מאחור. איזה תחמושת יש למקלע כזה? איזה... זה מין גלגל כזה מלמעלה. כן. זה גלגל שמסתובב ויורדים, כן, כן. זה לא מחסנית כזאת עם השרשרת. וכדורים גדולים או... תאמין לי, דרך את איזה כדורים. יכול להיות שהם גדולים, כי הטוף היה גדול. אז זה לא שהקלעים שלו עצרו חטיבה שלמה? עצרו, עצרו, כן. את כל ההתקדמות הם עצרו. והוא רץ עם גיסי, גיסי, איך הוא מצליח למצוא שם איזה קפיץ שיצר, ישר, הכניס את זה ישר, שרף לו את הידיים, והכניס והחזיר אותו, אבל כשהוא חזר כבר רואה ששני הרובעים לא הצליחו להחזיק מול המחץ הזה של הסורים, אז הם כבר נכנסו, הם ברחו, ברחו, ואז... שאלו את גיסי מה לעשות, אז הוא הגלה אותם לעמדה אחרת, שיהיו בעמדה אחרת. אבל זה רק מראה כמה הכוח של מקלע יכול לעשות שם, לעצור התקדמות שלנו. כי הסורים לא היו גיבורים גדולים. למרות שבין כל הצבאות הם נחשבו הכי טובים. כן. אבל הם גם לא היו, כי אני יודע שבקרב הראשון, אז שהם הלכו הסורים ואחריהם היו השוטרים הצבאיים. וכל סורי שלא התקדם, היו יורים בו. אתה מבין? זה לא, הם לא היו גיבורים. מה שכבש את המושבה זה המחץ הזה, זה לא... שאתה נשארת גם בלי כדורים, בלי כלום, לא היה לך מה להילחם נגד הטנקים. הם לא היו חוץ מהקומנדו, שהם היו קצת, שדווקא החוליות הראשונות שחדרו למושבה היו קומנדו. אבל זה היה בקרב השלישי. בגלל המיקום שלכם על הגשר, אז אתם קיבלתם את החץ, את הראש חץ של הסורים, או שהם התפרסו על כל הגזרה של הירדן? הסורים, כן, הם לא יכלו לבוא מישר ממשמר ירדן, הם צריכים או מהחלק הדרומי או מהחלק הצפוני של משמר ירדן. אז הדרומי היה ממוקש, הצפוני לא מקשו אותו. הדרומי זה על הכביש. לא, לא, לא על הכביש. יש גשר בניות יעקב, יש היום. תיקח איזה קילומטר דרומה, את זה מקשו. אה, אוקיי.
צפונה לא מקשו בכלל. צפונה לא מקשו. אז הם באו מהצפונית, פה הם ראו שהם יקרו שפה הם ממוקש, אז היו להם קצת חללים במקום הזה, אז הם ילכו לצפון. ובצפון הם חדרו. שהוא פחות מוקם, כן. היו דיווחו מחולת, שם דיווחו שטנקים עוברים, או חיילים עוברים, או דיוויזיות עוברות, או דברים כאלה, אבל לא היה מה לעשות. אבל... הם הקדמו על הכביש או על הטרשים? לא, מה פתאום על הכביש? בשדות, על השדות. ההפך, מה שעצר אותם קצת זה גם הקוצים, היו הקוצים גבוהים מאוד, אז קצת עצר אותם. זה בשמחה. את צריכה לידי את זה. כל התיאור של הקרב, אתה יודע מסיפורים בדיעבד או שידעו את זה תוך כדי ש... לא, אני יודע, אני דיברתי עם המון אנשים, המון פרטים, ועם גישי שהיה מפקד המושבה, וקראתי על זה חומר, ו... זו התמונה שיש, יש מומן... רגע, המשמר הירדן בזה, במיקום שלה, היא המפתח של... אם היו כובשים את משמר הירדן נכנסים הלאה, יכולים להגיע... זהו, היו חוצים את הגליל. לכן המושבה... לא, למזרחי. היא יצרה את זה, הסורים כבר פחדו להתקדם הלאה. למה הם התפחדו? בקרב האחרון היה להם כ-300 הרוגים. 300 הרוגים. בלי לדבר על הפצועים. וכשהם ראו את כמה עשרות לוחמים, אז הם לא הבינו, אז בחקירות שחקרו את אמא, אז וגם שמעתי גם אחרים ששאלו אותה איפה המנהרה שהצבא הציוני ברח. אומרים אנחנו יודעים שהיו פה איזה 800 חיילים. לא, זה לובובסקי כותב דווקא, שהיה הסגן של הגיסי. אז הוא אומר, הם יודעים ש-850 חיילים היו פה של היהודים והם ברחו מאיזה מנהרה. רצו לדעת איפה המנהרה שהם ברחו. הם לא האמינו שכמה עשרות. זה באמת היה דבר לא יאומן שכמה עשרות הגיעו למצב כזה. ובוא נאמר, גם הפתיעו אותם את אנשי משמר. הם לא היו מוכנים גם ל... אני אספר גם למה. אני לא הגעתי לקרב האחרון. הם התחלנו עם הקרב הראשון שהם נסוגו הסורים. השאירו קצת נשק בשטח גם כן. זה עזר גם כן לצאת. בקרב השני היה כבר יותר חמור, כבר זה היה בכוח של 2,000 חיילים. אם הראשון היה 600, השני היה 2,000. הם באו עם חיילים ללא נשק כבד, נכון? לא, היה להם מקלעים. היה להם מקלעים. כבד הם לא היו צריכים, כי על הרכס למעלה, כל אחד שיצא החוצה מהבית, או שצרור של מקלע או פגז היה רודף אחריו, אתה מבין? המושבה הייתה כנתרת לכף היד. אם היית על הרכס והיית מסתכל למושבה, אתה רואה... בדיוק, כמו על תרת כף היד. אז גם מטוסים, הם משתתפים מטוסים, תותחים. גם מטוסים? בקרב השלישי כבר היו גם מטוסים וגם טנקים. בקרב השני... רק היו אז 2,000 חיילים, וכמובן שמי שיצא לרחוב אז הוא גם היה מסתכן. 2,000 חיילים זאת בערך יחס של 1:50, מבחינת המגנים מול תוקפים. משהו כזה, כן. זה יחס בלתי נפתס של כוחות. זה מה שפה, שהסורים גם בעצמם לא הבינו את הדבר הזה. אתה הבנת? זה לא ברור, זה... גם לא מעריכים את העוצמה, את הלחימה, המגינים, חוץ מבודדים, כן? הם ידעו לקלוע טוב, ידעו לראות, ידעו... תכף נספר גם על אחי, תראה, הוא הרג עשרות. בוא ספר עכשיו על אחיך. אז לא, אני עוד לא הגעתי לקרב השלישי. אוקיי. אז בשני היה מזל גדול, כי עוצמה של 2,000 זה, כמו שאתה אומר, זה אחד לאלפיים. אז זה קשה. הם כבר הגיעו לגדר, ולנו כבר לא היה במה לראות. אז שלחו איזה תותח מכיוון מחניים. כן. זה גם מה זה תותח, אלא לטווח של כמה קילומטר, לא היה... אז... והיה אחד מהמושבה שבא יחד עם האלה שבאו עם התותח. הוא גם כיוון אותם, ואחר כך, זה בא לתותח, היה רוסי, היה דיבר יידיש.
אז הוא לא ידע, כיוונו אותו, אמרו לו מה לדבר, הוא לא הבין על מה, אז זה מהמושבה, אמר לו תכוון לפה, בדיוק על הגדר, תראה על הגדר של המושבה. ושם כבר כל האסורים כבר התחילו לפרוץ את הגדר, ובדיוק נפלאים פגז, אחר כך עוד אחד, פגז שלישי התחילו כולם לברוח. נבלו, לא ידעו מה קורה, חשבו בהתחלה שהפגזים שלהם, של הסורים. אבל הם נבלו וברחו, וזה היה המזל. ואז האלה מהצד השני, כי אם זה היה בצד הצפוני, אז אלה מהדרום גם התחילו לברוח. הקיפו את המושבה. ואז היה נס גדול, שהם לא חדרו למושבה. אז, אבל מה שכן, היה למושבה נשק. אחרי זה, היה להם מה לראות. שלל. אבל בקרב הזה גם אחי נפצע. הרב, לקחו אותו לבית חולים. כן, ולקחו אותו לבית חולים. וכמובן שהלכו לאסוף נשק, היה הרבה... ואימא שלך בכל שני הקרבות האלה, היא משתתפת כאילו... היא הייתה מעבירה קשר, הייתה קשרית, הייתה שח קפה, הייתה מעבירה מים, הייתה מסתובבת. והיא לא הייתה שומרת על מקום. היו עוד נשים, אפילו גברים בגילה? לא, בגילה לא, היו צעירות, והייתה אחת זקנה שהיא הייתה עם הבעלה, אמרת, הייתה בת 65, הבעלה היה בן שלי, כן, אז הם היו... במקלט כל הזמן, בתוך המרתף. למעשה, גם לא היה אוכל, זה לא הזכרתי לך, אבל גם לא היה מה לאכול. וכשגיסי הגיע בקרב, אחרי השני, הגיע לראש פינה עם משלחת, אני זוכר שגם אחי היה שם, כרמי, במשלחת הזאת, וביקשו תחמושת ואוכל. אומרים, מה? אתם לא מתביישים, ירו עליכם כמה כדורים ואתם כבר רוצים תחמושת ואוכל, אתם לא מתביישים. אבל אומרים, כן, היה לנו תרנגולות, זה כולם, או מהפצצות, או מהפגזים, הפרות מרוטשות, כל שם, מה אתה עושה, נאכל את הפגרים של החמורים? לא, אתם סתם, איך אומרים, איך הם שנורים, כאילו. אז... ובדיוק בא אחד ממחניים, זכרת את מחניים קודם, הרועה של מחניים רץ בריזה על המפקדה שם, איפה שהם היו, הגיסים הזה. אז הוא אומר, הוא ראה שמעבירים טנקים את הירדן, מתאמנים, כי עד עכשיו לא היו טנקים. בגשר בנות יעקב. עד גשר בנות, קצת דרומה. אז המפקד צועק אליו, מה? ראית עדר פרות, תחשב זה טנקים, זוז מפה לעזרה רק אותו. הוא לא ידע... וגיסי גם כן, לא יודע, הוא היה בטוח זה טנקים. איזה מפקד? של האוגדה, של ה... יכול להיות זה היה אורי יפה, או שהיה, ראש הזה היה כרמל, הפיקוד הצפון, משה כרמל, ואורי יפה היה חטיבה, נדמה לי, אורי יפה. אורי יפה היה... אז אני לא יודע אם זה היה אחד הסגנים שלו או משהו, כי... הוא גם כן, אבל היה די פעיל שם יפה. אתה יצא לך לדבר איתו אחרי זה עם אורי יפה? לא, אבל אני שמעתי אלה שדיברו איתו, ויש לי כמה כתבות, יש אחד מגדות, מלכין, שכתב, הוא ראיין אותו, ויש עוד מישהו שראיין אותו. והוא תמיד שלא היה לו תגבורת ולא היה לו, אבל שטויות. אמרו שאת התגבורת של היחידה שהייתה צריכה להיות, שלחו אותה לדרום, שלחו אותה לג'נין, שלחו אותה לזה, ל... בקיצור, לא שלחו למשמר ירדן, איפה שכן היה צריך. כי דווקא המקום הזה, שהיה מיועד לכניסה, כי זה היה המקום היחיד שאפשר היה לעבור אותו ולעבור לגליל. דווקא זה לא היה שמור. למה אתה חושב ש... אז רגע, בואו... שלא שלחו... אם זה בגלל שבאמת לא היו כוחות... אתה יודע מה, זו שאלה לסוף, מה שאתה שואל. לא, אני אגיד לך למה. כי הבעיה היא העניין האלה של האצל שהיו שם. מה זה אצל? וג'וד, ביתרים, זה אצל, כן? היו שם הקבוצה הזאת. ודרך אגב, אתה יודע שבגין שלח תגבורת. שמעת על זה? שאתה תספר. הפה מהמושבה, ראו שתגבורת לא שולחים. לא הפלמח, לא הגנה, ביקשו מבגין ששלח תגבורת, אז שלח שני אוטובוסים. שני אוטובוסים עם לוחמים, לוחמי אצל, ועצרו אותם בסג'רה, משהו כזה,
הפלמח, ולקחו להם את הנשק, וגם חטפו קצת מכות, והחזירו אותם לתל אביב. זה היה אחרי אלטלנה או לפני? אני לא יודע מתי הייתה אלטלנה. אולי אלטלנה של 22 ביוני. ביוני? לא, זה היה בשמיני, או בשמיני ליוני, משהו כזה. עוד לפני ה... כן, זה היה לפני אלטלנה. היה גם סיפור, אבל לא יודע אם זה נכון, כי הם התקשרו לבגין לשאול מה לעשות, לתת את הנשק, אז הוא אומר, אני לא רוצה שדם יהודי יישפך, תמסרו להם את הכל. אבל זה, אני אומר לך לשמור. אתה מדבר שמנעו מתגבורת להגיע... למושבה, תגבורת מסודרת עם לוחמים, ומנעו ממנה. והם פחדו פשוט, דווקא נתיבה בן יהודה שכתב, יש לה את הספר 1948 בין הספרות, אז היא כותבת שהיא גם הייתה בין האלה שחיפשו את בחזיות של הבנות, את הנצרות, את הדברים האלה של ה... כי הם הפרידו את החלקים. היא קראה לזה גם גועל נפש, כי גם סיפרה, היא קראה, זה לא המצב כל כך, אין בעיניה, אבל זה גם כתוב, איך אומרים, זה מצד השני גם יש אסמכתא. אז לכן, זו הייתה התגבורת שלא הגיעה. אחר כך אומרים שבודדים כן הצליחו להגיע, אבל בגנבות יחיד. אבל התגבורת שבאמת הייתה יכולה להציל את משמר הירדן, לא הגיעה. אז זה מה שדיבר על התגבורת. אז למה לא הגיעה התגבורת, שאלת מהצד השני? כי אמרו שאין תגבורת, אין אנשים, אי אפשר לשלוח אנשים, ואחד מאשים את השני, זה אומר, אורי יפי אומר שהוא יתנגד שיעבירו את השני גדודים לאזור ג'נין, ויתנגד שיעבירו את זה לפה. אז לכן, כל אחד יש לו את התירוץ שלו, אבל אני יודע שכדי לעצור את ההתקפה שבאה משמר ירדן, כן באו לירדה שם, למשלט הזה הגיעו, וגם כן, איזה סביבות נדמה לי 100 לוחמים. 100 לוחמים היו שולחים 20 למושבה, היא לא הייתה נכבשת. והבדיחה היא שגם באים בטענות למשמר ירדן, שבגלל המצב החברתי שם היא נכבשה. זה לא אומרים שהיו פה 35 נגד אלפים, זה בגלל המצב החברתי. אבל ראיתי דוגמה יפה, שמלכיה גם נכבשה, והיו שם 110 חיילים נגד הלבנונים, ו... הם ברחו, החיילים נתנו להם נסיגה לסגת, כי הם לא יכולים להחזיק מעמד נגד המחץ הלבנוני, כמה היה המחץ הלבנוני. אז פה היחס החברתי בין החיילים היה תקין, אבל הם ברחו, ופה משמר ירדן, שהיחס לא טוב, נלחמו ועד הכדור האחרון. לכן אתה רואה פה את הגישה של אחד לאחד. אז לכן לא שלחו את התגבורת, וגם אמרו שלא היה, אבל... השאלה, אם לא היה תגבורת, היה צריך לזרוק את המפקדים. למה לא זרקו את המפקדים? כי איך נותנים למשבה כזאת שמסכנת את כל הגליל להיחבש? במיוחד שלא היה שם כוח בכלל. ותמיד עודדו, גם בקרב האחרון, אז אמרו, תחזיקו מעמד, אנחנו שולחים תגבורת. תחזיקו מעמד, וזה אחת הסיבות שהכי, שכרמי, הוא שנלחם עד הסוף, כבר כל המשבה נכנעה, הוא לא נכנע. כל המשבה נכנע, כבר לא היה מה לעשות. הוא היה לו די על הכדורים במקלע, היה לו מקלע ברין, וצליח עוד להרוג עשרות עד שצריכו, אבל הוא עצר את הזמן, את כל הסורים הוא עצר. הם נצרו עד שלא הצליחו להתגבר עליו, לא, זה עצר את הסורים. אני לא יודע כמה זמן, אבל זה למשך זמן עד שצריכו להתגבר עליו. והוא, האמא, שאלה איפה כרמי, אז היא באה שאמרו לה איפה נמצא, אז היא באה אליו, כולם נכנעו כבר, את הטבות, וזה, לא, אני מחכה לתגבורת. אז זהו, לא... אז השלו אותם, הייתה פה אשליה שלא נתנה להם לבוא, וזהו. אז עכשיו, עוד פעם נגיע לקרב השלישי, איך הוא התחיל? אנחנו קופצים מקרב לקרב. בסדר, אבל נתן את האווירה... כן, כן, אווירה, אווירה, זאת. אז... בקרב השלישי, פה באמת היה כבר כוח עצום של הסורים, לא 2,000 אלא הרבה יותר, והם, הרי יש להם את הצפנים, שמו לב, ש...
שי זה סוללת אפר שיש שם ארבע עמדות. מה זה ארבע עמדות בסוללת אפר? לכיוון המזרחי, לכיוון הירדן, מעל הירדן. העמדות האלה היו מיועדות לתגבורת שצריכה להגיע. לכן השאירו אותם ריקות. ועכשיו הייתה עוד עמדה אחת, שהיו שם אנשי אצל כנראה, ביתרים. והיו שם שלושה. אז פה הייתה הפשלה דווקא בעמדה הזאת. הסורים הגיעו, כנראה שהם נרדמו שם משהו כי עייפו. אני גם אפשר לבוא בטענות, כי הם לא היה להם לא יום ולילה. היו 35 מגינים, וכל הפצועים שהיו והרוגים לא היה להם את ההחלפה. נשארו בפחות, אז היו עמדות כבר ריקות. אז הסורים חדרו מהמקום הזה איפה שהיו שלושה וארבע עמדות ריקות. עכשיו כנראה שהפתיעו אותם את השלושה האלה, שניים לקחו בשבי ואחד ברח. הוא אומר, אני הולך לקרוא לתגבורת וברח. אבל אם הוא היה מודיע למשבה, זה היה קצת צריך לעזור, אבל אולי גם לא היה עוזר מספיק, אבל הוא ברח ישר לאילת השחר. עכשיו הם חדרו מפה, כשהגיעו לאמצע המושבה מהצד הצפוני, הם עברו מחצר לחצר, שאי אפשר לראות אותם. בדיוק האמא יוצאת החוצה מהמפקדה, אז היא ראתה שלושה חיילים סורים. כנראה שאחד היה גם מפקד הקומנדו. אז היא רצה חזרה וקראה לה סגן המפקד, מרדכי לובובסקי. היא אומרת לו, תראה, יש פה חיילים בחוץ, תעזוב את המכשיר קשר, אנחנו כבר לא צריכים מכשיר קשר, ככה היא אומרת לו. הוא היה אומר, אני לא יכול, אני מכשיר קשר. זה מכשיר קשר, עזוב, תגבורת לא מגיעה, תוצא את זה מהראש, אין מה לעשות. בוא תתחיל לי לאחי, כן. היא השלימה עם זה שתגבורת לא תגיע. כן, היא ראתה מה שקורה, אז היא כבר הבינה. כי גיסי התחנן, אחר כך הוא כבר אמר לו, הפסיק, אז הוא רץ כבר להילחם, הוא כבר לא היה במפקדה. כבר הקשר, הוא איבד את הקשר עם העמדות, כי הפגזים קראו את החוטים, כבר לא היה לו קשר. אז הוא בעצמו רץ. לא היה לו חוטי? לא, לא היה הלכותי. רק קווי. רק קווי. דרך אגב, כל הקווים האלה עשה את זה אח שלי, קרמי, שהוא התמחה בקשר, אבל לא היה זה מכשיר כזה מודרני כמו היום, שהיה הלכותי. אז כל חוץ שנקרא, זה קיבל את הקשר עם עמדה. אז באמת העמדות הדרומיות איבדו את הקשר, לא ידעו מה איתם בכלל. אז מרדכי גלובסקי זה ראה באמת את אחד הסורים ירה בו, וכן זה היה מפקד הקומנדו. הוא הרג אותו, ואז התחיל לירות. היה לו רובה אנגלי. היה לו גם רימונים, התחיל לזרוק גם רימונים. ובינתיים האמא נכנסה לקרב, והייתה רצה לדעת איפה צריך ידיעות מהמפקד, אל העמדות. אז היא לוקחה את כל מה שהוא מסר לה, והיא התחילה להעביר לעמדות. היא העביר להם. אז אומרים לאחרים, מה את מגינים? את מסכנת את עצמך, מה את עושה? אז היא אומרת, אני לא יותר טובה מכם. ובאמת, באחד המקומות שהיא חזרה לטעם וכזה, להעביר ידיעות, ירו בה וגם זרקו על איזה רימון. אז היא נפצעה, ריסקה את האצבע, ופגז מרסיס בפלג ברגל, אז היא נכנסה וחבשה את עצמה והמשיכה, היא לא, כאילו לא קרה כלום. ונדבר על קרמי, כמו שאמרנו, הוא לא רצה להיכנע, כמו שהוא ירה בסורים עד שצריכו להתגבר עליו, ובזה הקרב על משמר נגמר. ברגע שהרגו את האח... הקרמי נהרג קרמי נהרג בקרב האחרון. זה לא רק שנגד, היא עזבה אותו ועוד המשיך להילחם, הוא עוד הספיק לקצור עוד הרבה סורים. אני לא יודע אפילו כמה הוא הרג, אומרים שהוא הרג עשרות, אני לא יודע כמה. אבל הוא גם השתמש, הוא ידע ערבית טוב, הוא היה בן 19 משהו כזה. הוא קרא להם בערבית לסורים, והם לא ידעו מי קורה, הם אומרים, אחים, תפסתי עמדה, באו לפה. הם היו באים, כל מי שבא היה קצר אותו, כן. ואחרים שבאו כבר לא יודעו מה קורה פה, בלעת הקרב אתה... אין... אחד לא מעביר ידע לשם, מי שהיה צריך להעביר ידע זה כבר מת, אז... אז לכן בשיטה הזאת, עד שכנראה אחד המפקדים שם שם לב ש... שיש פה איזה אחד שעוצר אותם, אז הוא כבר כנראה הביא איזה צלף שם, שמאחור, שיבוא ויירה בו.
כי סך הכל היה צור, הלך על כיוון אחד ועצר שם את הקרב. אז זהו, עכשיו גם טנקים חדרו, התחילו... שנייה, בוא נחליק. אני קראתי... טוב. אז הזכרת את כרמי שנהרג... אז הוא נהרג ברגע זה, עוברים כולם, כולם כבר נמצאים, הפצועים, כולם המגינים כבר נמצאים, היה שם המרתף מתחת הבית של סגל. רגע, הם תפסו עמדות בתוך... תפסו עמדות, הם חדרו לתוך המושבה. ואז התחילו קרבות. לא, היו גם עמדות שהמשיכו ללחם. העמדות הדרומיות, למשל, הם נלחמו. היה באחת העמדות, הגיעו הסורים אל העמדה. רגע, אתה הזכרת מקודם את המיקוש בצד הדרומי. מי מיקש? מי מיקש? הייתה קבוצה שבאה מטעם הצבא. היה דווקא, זה שהיה אחר כך ראש מועצת רשפינה, רסקין, צבי רסקין. הוא היה אחד האלף שבאו תמיד, אחרי הקרב תמיד לזה, ואז הוא גם דאג למיקוש. אבל גם ניסו את הצפון למקש בלילה האחרון, לפני הכיבוש. ניסו לקבל גם את הצפוני, כבר הלכו שם אחרי קבוצה שהגיעה מכיוון חולתה. אז כבר היו שם חיילים סורים. כנראה סורי כבר אז התחילו להעביר כוחות. ואז ירו עליהם, אז הם, לא היה להם מה לעשות, ראו שהירי חזק, אז... שכל הזמן הזה היה קשר עם מחניים, או עם חיל בית ירדה, או עם... לא, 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 לא. ישבים יותר מרוחקים. לא היה שום קשר. הקשר היחיד שהיה זה עם המחנה, עם פילון, עם מחנה פילון. עם מחנה פילון כן היה. כן, כל הזמן, בסוף גם בקרב האחרון, גיסי ראה שהתגבורת לא מגיעה. הוא החליט לפצץ את המכשיר. כן. מכשיר הקשר. לא, אבל זה לפני כן, אתה אומר שהמטוסים התקיפו, היו מקרים של נפילות מטוסים, מטוסים שהוא... לא, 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 לא היה מה לראות על מטוסים. זה... מה, אם רובי אנגלי יראו על מטוס, זה לא... אם הוא צולל נמוך, אפשר לראות? לא, זה בעיה. אני זוכר מקרה, כשהייתי בראש פינה, שבדיוק בא ספיטפייר למעלה, ולי בן דוד, שהיה לו רובי אנגלי. אז הוא התחיל להראות עליו עם הרובי האנגלי. אז טוב, אמרתי מה זה... ואז לא ידעתי שזה לא... זה לא יכול אפילו לדגדג את המטוס. ואתה אומר כאיש חיל אוויר או... כן, כן, כן. לא, לא זה שום דבר. אני במלחמות שאני הייתי בקרבות, ראיתי מטוסים שחוזרים עם בור שם בתוכם, ועשרות חוטים קרועים, והמטוסים נחתו, זה לא ש... טוב, מטוסים יותר משוכללים. כן. טוב, דווקא זה בגלל שהוא לא משוכלל, זה היה עם ספיטפייר הם התקפו, אז זה פחות, כי במטוס משוכלל יש מערכת שתלויה במערכת. נכון. אז זה יותר סיפור. אז אתה יכול לנתק את זה משהו, אבל בספיטפייר זה מנוע, יש רק את המנוע, את הכנפונים שמכוונים את הכיסה וזהו. אז אתה יכול לרסק לו הרבה דברים ולא ירגיש שמה. כן, אז אתה תיארת שבקרב השלישי, הסורים למעשה מחתרים את המושבה כולה, והתחילו לתפוס... בקרב האחרון, לא רק כיתרו, גם חדרו, גם מתוך המושבה הם נלחמו. ונהרגו אנשים בתוך המושבה, בתוך העמדות? ברור. נהרגו ושבי, או שלא לקחו בשבי? עוד לא, בשבי עוד לא לקחו כלום, אבל נכנסו, ואחר כך אמרתי את עמדת הגורן. כן. ברגע שההואם, הלויסגן, הלך לגיסי, אז הם כבשו גם את החלק, הם נכנסו כבר, זה היה המרפאה הגדולה, איפה שהיה המרפאה של... המפקדה, של... זה היה מפקדה בעצם. לא, המפקדה עברה משלושה מקומות. בהתחלה הייתה, נדמה לי מהבית שלנו, אחר כך עברה יותר מערבה, ובסוף בסוף היא עברה למרתף של שני חדרים שם, שזה המפקדה. זה מרתף של הסקנים? לא, יכול להיות. זה היה גם המרפאה, וגם שם התכנסו כולם. כן. שזה בעצם, בשלב הזה זה כבר קרב של מצדה. זה קרב פני, לא, לא, זה היה אפילו לא מצדה. מצדה עוד ראית לפניך את האויב, פה לא ראית את האויב, פה היה ויהיה בטוחה. כן. תמיד, במצדה היה לא חדר, עוד לא חדר. אבל פה פשוט זה קרב פנים אל פנים, אבל עם נשק, לא, זה יותר רימונים, רימונים פה ורימונים פה, זה רימונים אחד ורימונים השניים, ומי שהיה בטווח יותר ארוך, אז מה שהיה לו הוא ירה. ונוסף לזה שהעמדות הדרומיות וגם הצפוניות עוד המשיכו להילחם, אבל הצפוניות מה קרה? באו הטנקים, ריסקו עמדה עמדה, לא היה מה ל...
הטנקים... כן, הם ריסקו עמדה, ואלה עם העמדה, מי שנשאר חי ברח, מי שלא, אז גמרנו. בסוף הייתה עמדה אחרונה, היה בית יחיד במושבה על שני קומות. שם היה גם המקלע שבא מהגורן, הלויסגן הזה, ומשם שיבו יש. אבל כשראה שפגע פגז, איף שם את המזל שלא פגע פגיעה ישירה, אז איף חול, אז מישהו נפצע בעיניים, נכנס לו איזה טיח לעיניים, והיתר כבר לא היה להם מה לעשות שם, אז הם ירדו. וחיפשו מקומות אחרים להילחם. אבל זה היה ממש קרב פנים אל פנים, תוך כדי שהעוצמה הסורית, אתה לא יכול לעמוד. אם זה היה, איך רואים, כוח מול כוח, אז זה לא הייתה פה בעיה, אבל פה, כמו שאמרנו, נהרגו 300 סורים, אבל זה לא הוריד להם הכמות, הכמות הייתה עצומה. כמו שטנקים וגם... וטנקים. מה שאימי ביקשה למשל, בסוף מילה האחרונים, אמרה לי, תכניסו את קרמי לבית, כדי שהטנקים לא ירמסו אותו, זה מה שהיא דאגה. קרמי אחרי שהוא נהרג. כן, אחרי שהוא נהרג, אבל אז כבר הפסיקה גם הקרב, כולם כבר היו נכנסו, אבל מי שהיה בחוץ, אז היא ביקשה. גם היא הייתה בחוץ. אחרי שקרמי נהרג, האש המשיכה? היה אש בודדת, זה לא מנע מהסורים בכלל להתקדם. המקלע עצר אותם, מרץ קרמי עצר אותם, לא יכולו להתקדם. ברגע שהוא נהרג, אין, זה כבר לא הייתה התנגדות, זה פה ושם העיריות בודדות, אני לא יודע מה שהם עשו בכלל, יכול להיות אפילו שירו באוויר שלא, רק להפחיד את הסורים, אני לא יודע מה עשו שם, אבל בזה נגמר הקרב. וזהו, זה למעשה, פה עכשיו עיניי הגיע המצב, כולם נכנסו, לתוך המרתף, מי שהיה, היו כולם, כל הגיבורים הגדולים שהרגו פה כל כך בסורים, היו גם שפופים, כאילו חשבו שבשמתם הקרב, אבל כמה הם היו, כמה בודדים כבר נכנסו למרתף. היו גם האנשים, הבחורות, הרופא גם היה, זה גם כן, והאימא, כשנכנסה איתם, אמרה לבחורות, בואו אנחנו נברח. אז הם התייצרו עם האחרים, אז זה סכנת נפשות, אל תעשו את זה וזה. היא לא שמעה להם, יצאה מהמקום של הקנייה, כאילו שרצו להיכנה, נכנסה למרתף, גם כן בבית של סגל שמה. והיא הייתה צריכה לצאת על פני השטח בשביל... כן, היא יצאה מסטח, רצה לתוך המרתף הזה, סגרה אותו עם את הדלת עם כל מיני חפצים ואת החלון, שמה אטמה אותו. והיא חיכתה עד החושך. בינתיים היא שמעה שם הצעקות של הסורים, התחילו גם לזלול שם כל מיני דברים, מה שנשאר, שירים ושמחה, אבל היא עכשיו פחדה שהם כבר רצחו את כל היתר. עד שהיא שמעה פתאום, תקשירו אותם בערבית, ירידה טוב ערבית. כן. תקשירו אותם, אז היא הבינה שלוקחים בשבי, זה כבר הרגיע אותה קצת. והיא חיכתה עד החשיכה, בחשיכה היא יצאה מהחלון, כנראה איבדה נעל אחת. נעל אחת נפלה לה, בחיפזון שהיא קפצה, נפלה לה נעל, הייתה נעל אחת. והיה שם קוצים, אז היא נכנסה לקוצים. ובקוצים היא עברה בתוך הקוצים כדי שלא יראו אותה. ועוד אם נהיה רגל יחפה, זה לא היה כל כך... רגל שלה נשרטה לגמרי. קוצים נכנסו לרגל. והגיעה לגדר, עכשיו היא לא יודע איך תעבור את הגדר. גם כן בעיה. אבל בסוף היא אומרת, היא הבאה איזה צורה שהיא עברה, אבל היא זרגה גם תנה לשנייה, כי היא ראתה שזה מפריע לה. והיא המשיכה להתקדם, אבל באה כל פעם היה איזה קבוצה של סורים, זה גדוד דבר. אז בין גדוד לגדוד, היא אמרה שהיא תעבור. אז בסוף, באחד המקומות שהיא עברה, פתאום שואלים את הבא ערבית, מי זה? מי זה? ומישהו דרך את הרובה. אז לא היה לה ברירה, היא סגירה את עצמה, והיה שם למזל הקצין.
אז הוא, הקצין, דווקא היה בסדר. הוא אפילו חפר לה איזה עמדה שם, תעלה, שתוכל להיכנס כאילו לתעלה, שלא תיפגע מהפגזים. התחילו לפרוץ עכשיו פגזים מכיוון מחניים, האזור הזה. פגזים שלנו. שלנו. אלה הפגזים האלה חסרים שבמלחמה, למה לא ירו אותם יותר לכיוון משמר הירדן? אפילו פגז אחד לא ירו. זה יכול לעצור אולי כן את ההתקדמות. אז היא נשארה עד הבוקר, ובבוקר באו ולקחו אותה, ועוד הפעם, היה פה איומים, אנחנו נהרוג אותך, יהודיה וזה. הגיעה לירדן, באו שלושה חיילים, שתיתן להם את הבטל דרס, כלומר, בקרב האחרון, היא חייב שהבטל דרס וקוף הפלדה, ואז עברה מעמדה לעמדה, שהעבירה ידיעות ותחמושת. אז לקחו לה את ה... אז לא, היא לא רוצה לתת את הבטל דרס. אחד הכניס לה בקט בראש, היא תלפה. וכששפכו עליה שם המים, היא התעוררה, אז תורידה את הבטל דרס, זרקה עליהם, תיקחו את זה. הייתה ירקו עליה, בעטו בה, וכל ההתעללויות האלה. עכשיו היא לא הלכה יחד עם השבויים, יתר השבויים. עם השבויים זה... האחרים כבר נפלו בשבי. בדיוק, האחרים כבר נפלו לפני זה. היא הייתה האחרונה שהגיעה. האחרונים... ששעות קודם לזה היא ראתה את הנפילה של הבן שלה. כן, כן, כן. באותו יום. כן, אפילו זה לא שעות, זה היה פחות משעות. ומה היה עם השבויים? השבויים היו במרתף, ואחד הסורים הרגיש שיש מישהו במרתף, אז זרקו, יש פה יהודים, זרקו רימונים. אבל הם נכנסו לחדר השני, ורק אחד נפצע קשה, שהוא היה בחדר הראשון. כן. אז החליטו להיכנע. בהתחלה יצא אחד מהמפקדי אצ"ל. הוא יצא עם... לא היה זה לבן. היה את המשולש הלבן הזה של התחבושת. הוא יצא עם זה, עשה משולש, ויצא עם זה, אז ירו בו. ירו בו למוות. כן. יצא עוד בחורה, יצא גם כי היא שאלה איך אומרים בערבית, היא לא ידעה ערבית, איך אומרים אנחנו נכנעים, אז אמרו לה איך, מה אומרים. יצא גם כי למעלה, ירו בה, היא חטפה צרור מהמקלע, אז היא נפלה למטה במדרגות, אז חשבו שהיא מתה, כי היה לה המון דם, אבל החובשת, שמה לב שהלב שלה עוד עובד. אז היא דחפה לה תחבושת לתוך הפצע, לעצור לה את הדם. זה הציל אותה. הציל אותה. ויש עוד סיפור, לא יודע אם זה לפרסום. אני מציע, תשמע, זה הגעת לנקודה מאוד דרמטית. אנחנו נעשה כרגע...